אותי? כן, שלי. טוב, שלום לכולם. איזה כיף לראות כל כך הרבה אנשים שנמצאים איתנו. ואז ברוכים הבאים באמת לכנס אפקטיב אונליין. אני רוצה לראות את כל מי שנרשם והגיע ומקדיש את הזמן הזה לקידום יכולות ההסברה שלו למען בעלי חיים. ובטח שמתם לב לזה, אנחנו למעשה עושים הסברה בכל זמן, בכל מקום. ואני למעשה באמת רואה את כולנו בתור סוג של שגרירים של עולם הטבעונות, ולכן אנחנו באמת חייבים לוודא שאנחנו עושים את זה בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים. ובאמת, בדיוק בשביל זה גם הפקנו את הכנס הזה, שהוא מלא בתכנים מרתקים, וידע שחשוב עלינו להעביר לכם. אז באמת השלושה ימים האלה יהיו מלווים במספר תכנים, ואנחנו נקליט אותם, והכל יעלה ליוטיוב, לא צריך לדאוג. ממש נעריך את זה ותישארו על מיוט, כדי לא לפגוע ברצף של ההרצאות. בגדול, ספציפית בהרצאה שלי עכשיו, תוכלו לשאול שאלות בצ'אט במהלך ההרצאה, אני אנסה להתייחס למה שאני יכול, ואז זה תהיה סוג של הרצאה אינטראקטיבית. ובהרצאות הנוספות, אז זה מאוד תלוי במרצה, אבל איתי תוכלו להיות יותר אינטראקטיביים. אז תודה רבה עוד פעם לכל מי שפה, ובואו נתחיל. טוב, אז האי הבודד, 20 טיעונים שחייבים לענות עליהם. האמת שזו הרצאה שעשיתי כמה פעמים בקורס אפקטיב המורחב יותר, אז יש פה כמה שקופיות שאולי פחות רלוונטיות, פשוט אני ארוץ עליהם. נתחיל מפה, אז כמו שאתם רואים פה בתמונה, אז... זה לא אני, פשוט מצאתי תמונה של פעיל בדוכן הסברה, אבל אני בין השנים 2014 עד 2015, אפילו אולי 2013-2015, במשך שנתיים, הייתי עושה כמעט כל שבוע דוכן הסברה. אתם שומעים? כן, אתם שומעים. הייתי עושה דוכן הסברה, ואנשים היו ניגשים, היינו מדברים איתם, ויצא לי לדבר עם למעלה מ-5,000 אנשים בתקופה הזאת. אני חושב ששמעתי כל טיעון ותירוץ אפשרי. מי היה בודד, כמו שאתם רואים פה? רגע שנייה. מה זה? התקלה, יש פה טלפון. לא, זהו, נגמר. בקיצור, שמעתי כל טיעון אפשרי, ממה קורה אם הייתה לי בודד, ועד מה עם הילדים בסין. ועם הזמן הבנתי שהטיעונים הם חוזרים על עצמם ושיש ממש כל מיני דברים וניואנסים שחשוב לשים לב אליהם כשאנחנו מדברים עם אנשים, ושבעצם למעשה כולנו סוג של שגרירים של טבעונות. אז ריכזתי לכם את רוב המידע והתובנות שלי מ-2013-2015, ואני מקווה שאני אוכל לעזור לכם עם הידע שצברתי. אז לפני שמדברים על הטיעונים הרסמיים, הוא אמר לי ככה, עניתי לו ככה, הוא אמר לי ככה, עניתי לו ככה, אני אשמח לדבר איתכם יותר על עקרונות מנחים, לפני. וזה חשוב להבין את העקרונות המנחים, כי אם נדע אותם ויהיה לנו אותם בארגז כלים, אז נוכל להשתמש בהם לכמעט כל דבר שיגידו לנו. אז חני קופרשמיט אומרת שהיא לא שומעת כלום, אני מנחה שיש... אתם שומעים אותי? יש בעיה בסאונד? לא קיבלתי עוד תלונה. אוקיי. רותם, חן, נתן, גל, וכל השאר אומרים ששומעים טוב, אז נמשיך. בקיצור, אוקיי, שומעים, בסדר. תודה. אז אלה החמשת את הדיברות שלי. אז קודם כל, מה שמעניין זה שהדיבר הראשון זה למעשה בכלל תקשורת בלתי מילולית. זאת אומרת, עוד לפני שאנחנו חושבים על מה אנחנו אומרים ואיך אנחנו אומרים את זה וכו', צריך להבין שהמון המון בתקשורת שלנו היא תקשורת בכלל בלתי מילולית, וזה מתייחסת לאיך שהגוף שלי עומד, אם אני פונה כלפי המסבר, או במרחק של אם אני קרוב מדי או רחוק מדי, אם אני מדבר חזק מדי או חלש מדי, אם הקול שלי תקיף או שהוא סובלני. אז אם אני עומד ככה, מהידיים משלב אותם ואני סגור, או שאני יותר פתוח כלפי הבן אדם, אז יש המון המון דברים ששווה לשים לב אליהם בתקשורת הבלתי מילולית, וזה יכול לפתוח לנו ערוץ תקשורת מעולה, עוד לפני שבכלל התחלנו לדבר עם הבן אדם. זה יהיה מדהים לגלות איך
התקשורת שלנו, התקשורת הבלתי מילולית, איך היא יכולה לפתוח דלתות, אבל גם לסגור אותן באותה, באותה מידה. אז למעשה אני שם דגש על, על כמה דברים, כמו שאמרתי, מרחק מהבן אדם, לא קרוב מדי, לא רחוק מדי, לעמוד מולו, זה שתיים, זאת אומרת, לא לעמוד, לדבר איזו, לדבר אליו בזווית, שתיים, העוצמה של, של הטון, זה שלוש, ועוד איזה דבר אחד או שתיים, אבל אתם מבינים את העיקרון למעשה. טוב, הדיבר השני, זה, אני קורא לזה, ניצחת בוויכוח, הפסדת לקוח. אז זה איזושהי תמונה מעולם, מעולם המחירות, ולמעשה זה מאוד מאוד פשוט, זה אומר שהרבה פעמים אנחנו כל כך עסוקים וחושבים על איך לנצח את הבן אדם שמולנו, הוא יגיד לי ככה, ואני אני, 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 אני אענה לו ככה, והוא יגיד, יהיה לי טיעון כזה, ואני אענה את הטיעון הבא, ולא משנה מה הוא יגיד, יהיה לי מה להגיד, ובסוף אני אצליח לנצח אותו. אז מה שחשוב לזכור, זה שאנחנו לא פה בשביל לנצח את, את המוסבר שלנו, את הבן שמולנו. אנחנו, המטרה שלנו זה ההפך, זה לגרום לחיבור בינינו, ושתהיה תקשורת, ושהוא ירצה להקשיב לנו בסופו של דבר, וירצה לשמוע מה שיש לנו להגיד, וזה יכול לקרות רק אם יש תקשורת טובה, ולא תחושה של, של דו-קרב. הייתה לכם דוגמה טובה, אז פעם אחת מישהו לקח אותי, נסעתי בטרמפ עם מישהו, והייתי עייף גם, לא היה לי כוח לדבר יותר מדי, אז פשוט כזה, הוא שאל אותי כמה שאלות, מי אני, מה אני עושה וכו', הוא הבין שאני טבעוני, ואז הוא פשוט התחיל לשטוח בפני את כל הטיעונים, למה הוא לא יכול להיות טבעוני, והוא לעולם לא יהיה טבעוני, וכמה שזה גרוע, וכל טיעון אפשרי, והילדים בסין, והיא בודד, ומה שלא תרצו. ואני פשוט הייתי מאוד עייף. אז פשוט הנהנתי כזה, כאילו הקשבתי לכל מה שהוא אמר, והנהנתי, ואמרתי לו, כן, אני מבין לגמרי מה אתה אומר. מדי פעם עניתי לגבי דברים עניינים, אבל בעיקר תרגלתי הקשבה. בעיקר תרגלתי להקשיב לאותו בן אדם. ובסוף הנסיעה של איזה חצי שעה, הוא הסתובב עליו, וואו, איזה כיף היה לדבר איתך, למרות שבאמת כמעט לא אמרתי שום דבר, תקשבתי לו. אתם טבעונים דווקא, פתחת לי את העיניים, אתם דווקא, אתם אחלה, ואני אחשוב על כל הדברים, על מה שאמרת, למרות שלא אמרתי כמעט כלום. והיה לי מאוד כיף להכיר, וזה, ושיניתי לו לחלוטין את הצורת חשיבה, איך שהוא רואה טבעונים, רק מעצם זה שהקשבתי לו, ולא ראיתי את זה בתור איזשהו ויכוח אדברסרי, שאנחנו מתנצחים ומתנגחים אחד בשני. אז זה משהו שמאוד מאוד חשוב. אם היה פה איזשהו בית משפט, שהם מושבעים וזה, וכל צעד היה צריך לתות לטיונים שלו, אנחנו היינו מנצחים, אוקיי? טבעונים היו מנצחים, אלה הם ממש לא חזקים בהסברה, אבל כנראה היינו מנצחים. אבל זו לא המטרה בסופו של דבר, להוכיח שניצחת, כי זה לא יקרב אותנו לבן אדם שאנחנו מנסים להשפיע עליו. אוקיי, עיקרון שלישי. זה, עוד פעם, זה אני באופן אישי, אני מאוד מאמין בלכוון את השיחה לכיוון של המוסר. אז כמובן שאם אתם, זה תולי במוסבר, כן? אם אתם רואים מישהו עם חולצה של גרין פיס, או לא יודע מה, או משהו סופר בנושא בריאותי, אז יכול להיות שאם פעיל גרין פיס תדברו איתו על אקולוגיה, כן? או מישהו בן מבוגר יותר שמאוד מרוכז בתזונה שלו ובבריאות שלו. סליחה, אז ראי איתו גם תדברו על בריאות, אבל באופן כללי, אני מנסה להכווין את הדיון לכיוון של המוסר. מכמה סיבות, אחד, מחקרים מראים שזה הנושא, זה הטיעון, הסיבה העיקרית שגורמת אנשים לעבור לטבעונות, אבל גם להשאיר אנשים בטבעונות. אז יש את האימפקט חזק, וזה גם משהו שהרבה מאוד אנשים עוברים לטבעונות יחסית מהר, כי פתאום הם ראו איזושהי תמונה, או איזשהו סרטון, או שמעו איזשהו משהו, וזה פשוט עשה להם איזשהו סוויץ' בראש, ועשה אצלם את השינוי. אז איזשהו כלל בסיסי. עוד עיקרון, keep it simple, אז אני מאוד מאוד מאמין, כי הרבה פעמים אתה מנהל דיון עם בן אדם, ושיחה עם בן אדם,
ואתה מתחיל עם איזשהו משהו פשוט, ופתאום אתה מגיע למחוזות של B12 ואיים בודדים ודברים כאלה, ואתה לא זוכר אפילו על מה דיברת, למרות שרצית לדבר על משהו מאוד. זאת תוצאה. סליחה. סורי, זה אחד מהדברים בלהיות בוויגן פרנדלי, הכלבים תמיד נמצאים איתנו, אז זה כיף, אבל גם יכול טיפה להריש. טוב, אז נמשיך. בקיצור, אז לי מאוד מאוד חשוב להתמקד, אם מישהו אמר לי טיעון ספציפי, כמו למשל, אני מפחד שלא לי מספיק חלבון, חשוב להתייחס ספציפית לדבר הזה, ולא עכשיו להתחיל למצוא את עצמי גולש לכל הצדדים ולכל הכיוונים ונוגע במלא דברים. אז לי באופן אישי מאוד חשוב להתמקד במטרה, כי הרבה מאוד פעמים שאתה מדבר עם אנשים, במיוחד כאלה ש... הרי מה יקרה, הם יגידו זה שמשהו, ונגיד אליכם כמה דברים להגיד להם, נרגישו לא בנוח, ואז אולי חפשו עוד דברים להגיד. אז חשוב לא ללכת להגיד מצב שאתה בורח לאינסוף מקומות ואינסוף נושאים, וכן להתמקד בנושא הספציפי שעלה. טוב, דיבר חמישי, אז זה משהו שהוא נקודה שחשובה לי, אז לי מאוד חשוב להשאיר לפחות פרט אחד, בהנחה שחודרים על מוסר כמובן, כן? לפחות פרט אחד לגבי התעשיות, שסיכוי טוב שהבן אדם מולי לא ידע. וזה יכול להיות בצורה אגבית וזה, אבל שיצא ממני מהשיחה לפחות משהו אחד חדש שהשאיר אותו. ככה שאני יודע שאני לא יודע מה יקרה מבן אדם הזה, אני לא יודע לאן הוא ילך, אבל אני יודע שלפחות ישרתי אותו במשהו אחד, שהוא לא ידע לפני שנפגשנו. אז אלה היו העקרונות המנחים העיקרים, ועכשיו טיפים קטנים ממש בקטנה. אז אחד, אני מאוד אוהב לדבר עם בן אדם, ופשוט לנסות להבין מה הקו המוסרי שלו, מה הוא חושב שבסדר או לא בסדר, ופשוט לפי זה להבין למה הוא, איך הוא פועל או לא פועל. זאת אומרת, אם מבחינת בן אדם זה אין לו בעיה לקחת בעלי חיים במו הידיים שלו ולשחוט אותם, אני לא עכשיו אנסה, יש 9 מיליון אנשים בארץ, כנראה שהוא לא יהיה בן אדם שאני אנסה עכשיו לשכנע שזה לא מוסרי, כשהוא בעצמו שחט בעלי חיים, נגיד סתם הצורך העניין. וזה קרה לי במקום העבודה שלי, שדיברתי, התחיל לדבר עם מישהו על טבעונות, ובסוף גיליתי שהוא בעצמו היה שוחט תקופה מסוימת, אז הבנתי שאין יותר מדי מי לדבר, אבל רוב האנשים, 95% מהאנשים מהאוכלוסייה, הם לא בעד פגיעה של בעלי חיים או שחיטה שלהם, בטח שלא הם בעצמם, אבל גם אם היו רואים את זה, כנראה היו מנסים לעצור את זה. אז אני מנסה לקבע מה אמות המוסר שלהם, ולראות אם הם יכולים להתנהל לפי המוסר האישי שלהם. זאת אומרת, זה לא באמת משנה מה אני חושב או מה גרי יורובסקי חושב, מה שמעניין אותי לדעת זה מה הם חושבים, ואם הם חושבים שזה לא מוסרי לעשות 1, 2, 3, 4, אז להבין איפה זה פוגש אותם בחיים שלהם. מצד אחד הם חושבים שזה לא מוסרי, המון רעשי, סליחה. אם מצד אחד הם חושבים שזה לא מוסרי, אז איך זה מסתדר עם מה שהם עושים ביום יום. עוד נקודה שהיא מאוד מאוד חזקה, שאני אנסה להכווין בשיחות שלי עם אנשים, זה שלזכור שבסופו של דבר, כן, שושר את החיים. אז לזכור שבסופו של דבר מדובר, אלה אם יש למישהו חלה או מצב בריאותי מאוד מאוד נדיר, אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים בבחירה ולא בהכרח, וגם ממש לפני כמה ימים יצא הצהרה מארגון הבריאות האמריקאי שמדבר על זה שאין באמת שום צורך לשים בתפריט שלנו מוצרים, מוצרי חלה ומוצרי בשר. אז בסופו של דבר אנחנו אומניבורים, אוכלי כל, אנחנו יכולים לבחור לאכול משהו שגורם לפגיעה וסבל לבעלי חיים, אנחנו יכולים לבחור לכל מוצרים שלא גורמים לפגיעה וסבל בעלי חיים. ואם יש לנו את היכולת לבחור את זה, אז למה לא לעשות בזה שימוש? אז זה משהו שאני מאוד אוהב להשתמש בו. עוד איזשהו טיפ קטן ששווה לשים לב אליו, אז זה מאוד מאוד אפקטיבי להשוות חיות משק לכלבים, פחות אפקטיבי להשוות אותם לבני אדם. בדרך כלל שמשווים אותם לבני אדם, אנשים ישר מתעצבנים, איך אתם מעזים להשוות בעלי חיים לבני אדם, אנחנו ככה והם ככה וכולי, אבל כשכן משווים אותם לכלב שמגדלים ואוהבים ומאכילים ומטיילים איתם, אז הרבה פעמים כן נופל להם הסימון. אז זה משהו שאני מצאתי שמאוד עוזר לי. עוד טיפ קטן, מאוד עוזר לי כשאני מדבר בגוף ראשון, זאת אומרת, ברגע שאני מדבר בגוף ראשון ועל החוויות שלי ודברים שאני עשיתי, אז אני מוריד מהם את כל התחושה של של האשם. אני כביכול רק מספר מהחוויות שלי, אבל הם מספיק אינטליגנטים להבין שזה גם רלוונטי אליהם. אז אני מספר על זה שאני גם חשבתי שזה ככה וככה, אבל גיליתי ככה וככה,
אז אני למעשה משתף בחוויה האישית שלי, שגם יכולה קצת לקרב בינינו סביב החוויה האישית הזאת. עוד שני מהשאלות. טוב, עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, שהרבה פעמים אנשים לא שמים לב אליה, וחשוב להבחין. אז אני מחלק את, את כל האנשים על, לספירה של שלושה מצבים. מצב ראשון זה 0, מצב שני זה 1, ומצב שלישי זה 2. כשנגיד 0 זה מישהו שהוא, נגיד, אוכל בשר, שיש לו פחות נגיעה לעולם הזה, פחות מכיר, כזה ים מסטק, בלבלבלב, כל הדברים האלה. ושתיים, נגיד לצורך העניין, זה מישהו שהוא כבר טבעוני. עכשיו, יש שני עולמות בהסברה. יש עולם אחד של, של ה-Y, למה בכלל עבור טבעונות, עלת מודעות למה שקורה וכו'. בעולם השני זה עולם של הנגשה, או של, אתה נכון, איך לעבור טבעונות. והרבה פעמים אנחנו מדברים עם אנשים שמחל בשלב הראשוני, שמחל לא מבינים למה זה בעייתי לאכול בעלי חיים, על איך לעבור לטבעונות, והם אפילו לא נמצאים שם. אז בשביל לדבר עם מישהו על איפה הוא משיג המבוגר טבעוני, ומה יש בסופר, וכל הדברים האלה של איך לעבור טבעונות, חייבים קודם כל לעבור מ-0 לפחות ל-1, אדם צריך להיות לפחות בין 1 ל-2, בשביל לדבר איתו על איך עושים את זה. ועד שהוא לא עובר לבין 1 ל-2, אז כל השיחה של התחליפים וכל הדברים שהם יכולים למצוא, היא פשוט הכרה לחלוטין. אין מה לדבר על זה. חייבים לקבע את, את ההבנה שהוא יחשוב, לא שאתם תחשבו, שהוא יחשוב בכלל ויבין שזה משהו שהוא בעייתי, שהוא היה אולי רוצה לשנות, הוא פשוט לא יודע איך עושים את זה, ואז אתם פה בשביל לעזור לו. אז לסיכום, כשאתם, אם אתם עכשיו נפגשים בן אדם, אחד מהשלבים הראשונים זה להבין איפה בן אדם הזה עומד, אם הוא נמצא בין 0 ל-1, או בין 1 ל-2, ורק לפי זה שתבינו איפה הוא נמצא, אז תתאימו את הנושא. אם תבינו שהוא בין 0 ל-1, תדברו איתו על למה זה חשוב לא לאכול בעלי חיים, פגיעה סביבתית, בריאותית וכמובן מוסרית. ואם תבינו שיש לו נגיעה, אחותו טבעונית, הבן זוג שלו טבעוני וכאלה, והוא מכיר את העולם הזה והוא מבין מה בתכלס קורה שם וזה, הוא פשוט לא עשה את המעבר מכל מיני סיבות, אז יהיה אולי נכון יותר לדבר איתם על איך עושים את זה. זה פשוט דוגמה קטנה, היינו עושים את ה-VR ומלא פעמים אנשים היו מגיעים לעמדה ועדיין לא לגמרי מבינים מה הבעיה, וכבר מתנדבים היו מדברים איתם על אתגר 22. ואין לכם מה לדבר עם מישהו על אתגר 22, אם הוא לא באמת מבין למה הוא צריך לרשם אתגר 22. טוב, אז בואו נסתכל כרגע על שאלות. בן שלך יש מגדל חתולים, לא לגמרי יודע. טוב, אז הוכחות ממאמרים מדעיים. אז קודם כל מן הסתם תלוי באיזה נושא, יש, היום תכלס הכל נמצא ברשת, יש גם קבוצות מאוד ספציפיות, כל קבוצה עם הנושא שלה. יש באתר של אנימלס, אני יודע, אין סוף מאמרים בכל מיני נושאים שונים, אני די בטוח שאם פשוט תלחצו בגוגל את הנושא, אז המאמר יקפוץ. באופן כללי, דברים שקשורים לאקולוגיה, יש לכם את הדוח של אום 2007, צילו ארוך של משק החי, שאתם יכולים לעזר בזה. דברים בריאותיים, אז כמה דברים עיקריים שעוזרים זה ההצהרות של ארגון הבריאות האמריקאי וארגון הבריאות העולמי, ששם יש המון הצהרות שיכולות לספק את הסחורה מבחינת דברים כלליים שלא צריך תזונה מהחי בשביל להיות בריאים. כן, אז זה לגבי זה. אוקיי, אז נועם בי-אייץ' שואל או שואלת, סליחה. אנשים אומרים הרבה פעמים שהם מבינים ומתחברים לעניין הטבעונות, אבל הם לא יכולים לעשות את השינוי, כי ככה וככה וככה. מה אפשר להגיד להם? אז קודם כל צריך להבין אם זה אמיתי. זאת אומרת, אם באמת, אם הככה וככה וככה, זה באמת כי יש סיבות קונקרטיות, או שזה לא מציבה קונקרטית, והם לא עוברים את טבעונות בעיקר בגלל שהם רגילים. עכשיו, מה שצריך לזכור, הכוח של ההרגל הוא משהו שהוא מאוד מאוד חזק, וזה לא רק להמשיך לאכול בשר, גם אנשים לצורך העניין שיודעים שהם צריכים לעשות פעילות ספורטיבית, כי הם יכולים ממש במצב בריאותי לא טוב, ממשיכים לא לעשות פעילות ספורטיבית, אנשים שנמצאים באותו מקום עבודה שנים על גבי שנים, כי הם פשוט רגילים לזה, אנשים שנמצאים בקשר לא בריא, כי הם פשוט רגילים לזה, אז כוחו של ההרגל הוא משהו מאוד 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 חזק, ואז באמת צריך להבין אם הבן אדם יש לו באמת איזשהו רצון אמיתי לעשות את השינוי,
אבל פשוט, סתם דוגמה, הוא מפחד שלא עולה ב-12, ואז אפשר לעזור לו ספציפית עם ידע לגבי הנושא הזה, או שהוא מפחד שלא מספיק חלבון, כי הוא בדיוק עכשיו בודי בילדר, ואז אפשר לעזור לו עם הנושא הזה. או שפשוט באמת הוא רגיל לצרוך מוצרים מסוג מסוים, והוא מרגיש שזה קשה לו לעשות את השינוי. וגם פה אגב, אם מבינים את זה, אפשר להגיד, אוקיי, אתה רגיל לאכול אמבורגרים, אז יש לך את טבדלי, זוגלוז, ביונד וכו'. אתה רגיל לאכול קבב, אם יש את זה, אתה רגיל לאכול שווארמה, יש את זה, אתה רגיל לאכול מה שזה לא יהיה, הנה תראה, ולא רק שיש את הדברים האלה, אתה רגיל לאכול פיצה, יש לך דומינוז, אט, פרגו, עגבניה וכו'. ולא רק שאתה רגיל, אז בוא תראה, הנה, בשופרסל יש לך אינדקס שלם שמתייחס לאופציות טבעוניות. באפליקציה של ויגן פרנדלי, אתה יכול לראות את כל מה שנמצא מסביבך. אפשר באמת לכוון לפתרונות. אבל יחד עם זאת צריך לזכור שלא צריך להיות בתוסכלים, זאת אומרת, אנחנו לא נצטרך לתוון כל בן אדם שאנחנו מדברים איתו. אפילו למשל ההרצאה של גרי רובסקי, שהייתה אחת ההרצאות הכי אפקטיביות בהיסטוריה, צריכה לתוון, לייצר שינוי ברגלי הצריכה של אולי 3-4% מי שצפה בה, שזה פנומינלי, כן? אבל עדיין 3% מתוך אנשים שישבו, אשכרה 70 דקות, וצפו באחד מהרטוריקנים הכי, הכי טובים שיש בעולם הזה. אז לא להיות מתוסכלים אם אתם מדברים עם אנשים, והם עדיין ממשיכים בהרגלים שלהם. פשוט קחו בחשבון שזה עוד זרע שזרעתם, ובהמשך הם יפגשו עוד מישהו, ואחר כך עוד מישהו, ואחר כך עוד מישהו, בסופו של דבר ייפול האסימון. טוב, בוא נמשיך. אחלה. אז במקור זה היה 20 טיעונים, אבל מפאת קוצר הזמן זה עבר ל-10 טיעונים. נקווה שנספיק גם את זה, אז יש לנו עד 50? אחלה, בסדר גמור. טוב, אז עד עכשיו דיברנו על עקרונות, והיה חשוב לי להשקיע לא מעט זמן בלדבר על עקרונות וטיפים כלליים שיוכלו לשמש אתכם בכל שיחת הסברה ובכל טיעון. כי מאוד חשוב לי שלא תנסו לשנן ולזכור בעל פה את התשובות לטיעונים ספציפיים, אלא יותר שתבינו ותפנימו את העקרונות שנמצאים מאחורי זה. אבל עכשיו כן נדבר על טיעונים שפשוט חוזרים על עצמם כל הזמן. אז שזה אחד הדברים מדהימים, הייתי בדוכן הסברה ודיברתי עם אלפי אנשים, ומה שהיה מדהים זה שכמעט תמיד אותם 20-30 שאלות, הערות, טיעונים היו חוזרים על עצמם, וזה כל כך צפוי ברוב המקרים, שזה יהיה די מטופש לא לדעת פחות או יותר מה אתה רוצה להגיד לכל אחד מהטיעונים האלה. עוד פעם, אם אני משער שמי שנמצא פה, נמצא פה כי כן מעניין אותו לדבר ולקדם את הנושא, אם זה המשפחה שלו, אנשים בעבודה וכו'. אז בואו נעבור על כמה מהטיעונים היותר פופולריים. טוב, אז אחד מהטיעונים שעולים הרבה, וזה דווקא טיעון שלי באופן אישי קצת קשה, כי אני לא מגיע מהעולם הדתי, אבל יש טיעון שאומר אלוהים ברא את החיות כדי שישמשו לנו למזון. אז האמת שהסתכלתי באינטרנט וראיתי שיש תשובה מלומדת לטיעון הזה, ואפשר לראות שזו תשובה מאוד מאוד ארוכה וכו', וזה כמה פסקאות טובות, אבל מה שחשוב, כאילו לי באופן אישי, אני נגיד לא התחברתי לזה בכלל, כי זה מרגיש לי תשובה ארוכה, מלומדת, שהיא קצת, היא לא מדברת בגובה העיניים לגמרי, וגם הרבה פעמים אין זמן, פשוט אין זמן יותר מדי. אולי אם אתה נמצא מסביב לשולחן וזה, אז סבבה, אבל כשאתה מדבר עם מישהו בשיחת חולין, שיחת ברזייה, בפעמים אין זמן, אתה בדרך כלל תרצה לדעת את ה2-3 משפטים שאתה אומר, וזהו. שבאופן כללי אני לא מתיימר, כל מה שקשור לדת, לתת תשובות דתיות, וגם מהניסיון שלי גם ככה אפשר לא לקשקש על המסך, תודה. אוקיי, נמחק את הקשקשים. אחלה. וגם בכל מקרה מהניסיון שלי, אז זה מתפצל לשתיים. יש אנשים שמשתמשים בטיעון הדתי, אבל זה לא באמת נובע משם, זה פשוט עוד אחד מהטיעונים. ויש אנשים שבאמת נותנים טיעונים דתיים, ואז זה גם מאתגר מכיוון שפשוט גם ככה הם מקשיבים לרוב לרב שלהם או מישהו בכיר מהקהילה. אני חושב שפחות יקשיבו לחילוני תל אביבי שיגיד להם דברים לגבי אלוהים.
בכל מקרה, מה שאני אומר, מה שאני בדרך כלל אומר, זה קודם כל אני מאוד כן. אני, אם מדברים איתי על אלוהים, אני אומר בין הדברים הראשונים, זה שאני פחות, זאת אומרת, אני לא דתי, ואני פחות מבין בעולמות הדת, אבל איזשהו היגיון בריא שלי יש, אוקיי? לגבי אלוהים, מה הוא היה רוצה, מה הוא לא היה רוצה. אז לי נראה באופן אישי שאלוהים לא היה רוצה, נגיד סתם דוגמה, שניקח את תעשיית הביצים. אני מנחש שאלוהים לא היה רוצה שניקח תרנגולות, נעבד אותן בצורה גנטית, כן, נהרוג את האפרוחים הסחרים כי אין לנו שום, שום תועלת כלכלית, נכניס אותם לתוך כלובים צפופים, שמקושי יכולים לזוז במשך כל החיים שלהם, וגם אז, כשאין לנו תועלת כלכלית מהם, נחשמל אותם למוות. זאת אומרת, אני לא דתי, אבל לי נראה שמה שקורה היום, לא זה מה שאלוהים היה רוצה, וכמובן נדבר על צער בעלי חיים, שזה, אני כן יודע שיש איזושהי תקנה של צער בעלי חיים, שנראה לי שזה נוגד את זה, קשה להאמין שצער בעלי חיים עולה בקנה אחד עם לגרוס אפרוחים סחרים, רק בגלל שהיינו ערך כלכלי, ואז משם אני רואה איך השיחה מתפתחת. וכמובן, מי שהנושא הזה מעניין אותו, אז יכול באמת להיכנס ולצפות בהרצאות של אסף איסר, שמדבר על זה בהרחבה. אחלה. אז טיעון נוסף שעולה, זה שבעלי החיים שנמצאים בתעשייה הם יצורים מבויתים ולא ישרדו בסביבה טבעית, גם אם נשחרר אותם מהמשקים. אז בגדול, הטיעון הזה הוא די פשוט, והוא גם מרים לנו להנחתה. אגב, בטיעון הקודם, לא יודע אם שמתם לב, אבל השתמשתי בטיעון בשביל לדבר על דברים שקורים בתעשייה, ולכל הפחות השארתי את הבן אדם עם פרט אחד או שניים, אפילו יותר על מה שקורה, תוך כדי שאני עונה. עכשיו, לגבי הטיעון הזה, אז הטיעון הזה כביכול מדמה מצב שבו יום אחד פשוט פותחים את כל השערים של כל המשחטות בכל העולם, ופשוט כל בעלי החיים מסתובבים, ונהיה פה סוג של אנרכיה. האמת שזה קצת קרה עכשיו עם הקורונה, שכל בעלי החיים יצאו לרחובות, וזה דווקא נחמד, ונראה שהם יסתדרו לא רע בכלל בלעדינו שם. אבל הדבר הזה באמת הוא לא ישים, כי זה לא מה שיקרה, זאת אומרת, זה לא באמת הגיוני שמחר בבוקר כל העולם יעבור לטבעונות, ופשוט לא יהיה לנו מה לעשות עם בעלי החיים, פשוט יסתובבו פה ברחובות. מה שכן כנראה יקרה, זה שעם הזמן בצורה דרגתית, אחוז הטבעונים יעלה, או צמחונים ומפחיתנים וכו'. מה שאומר שהם יצטרכו לייצר פחות בעלי חיים, היום אנחנו מייצרים והורגים למעלה מ-100 מיליארד בעלי חיים, רק בשביל האוכל שלנו, אז מ-100 מיליארד זה ירד ל-80 מיליארד, ואז ל-60 מיליארד, ו-40 מיליארד, וכן הלאה וכן הלאה. עד שבסופו של דבר יהיו כנראה כמה עשרות אלפי או מאות אלפי בעלי חיים בעולם, שכנראה יגור ויחיו בצורה שלווה ושקטה בכל מיני חוות חופש למיניהם, כמו של חוות החופש, ויהיה להם פשוט חיים טובים ושלווים. נדבר על חיות משק, לא על חיות בר כמובן. וזה מה שבסופו של דבר צריך לקרות וכנראה יקרה, ולא שפשוט נוצף בעשרות מיליארדי בעלי חיים באבן גבירול וקינג ג'ורג'. אז זה לגבי זה. עכשיו, יש משהו שאולי לא שמעתם הרבה, אבל אני שמעתי את זה כמה פעמים, ולדעתי זה טיעון מאוד מאוד בעייתי ומאוד חזק. לפעמים, מישהו פעם, כמה אנשים אמרו לי, ששאל אותי, אז רגע, אז מה, עדיף שבעלי חיים לא יחיו? שזה, אגב, זה מתקשר לטיעון הקודם. אז עדיף שבעלי חיים, לא עדיף שבעלי חיים יחיו, מאשר שהם, ואז ימותו, סליחה. מאשר שלא יחיו בכלל. אז על פניו זה נראה טיעון קצת מצחיק או זה, אבל לדעתי זה אחד מהטיעונים הכי בעייתיים שיש, שאוכלי בשר אומרים לנו. ואם אנחנו לא יודעים להתמודד עם הטיעון הזה, אנחנו בבעיה מאוד גדולה, כי זה יכול לשמוט את כל התשתית הטבעונית מתחת לרגלנו, ובגלל זה מאוד מאוד חשוב לדעת להתמודד עם הטיעון הזה. אז למעשה אני אסביר, אז למעשה, אני מעדיף שפרה, נגיד סתם גומה בתעשיית החלב, תחיה עד גיל 5, אוקיי? מאשר שהיא לא תחיה בכלל. אז אולי לא יודעת כל החופש שהיא רוצה וזה, אבל היא עדיין חיה את החיים שלה, ובמקום למות בגיל 10 או 15, שזה מה שהם חושבים, היא תמות קצת יותר מוקדם. אז קודם כל זה טיעון מסוג פילוסופי, שצריך להתמודד איתו, אוקיי?
ומה שאני בדרך כלל, דברים שואלים לי זה, אחד, זה קודם כל, זה מניח שאנחנו אלה שצריכים לקבוע ולהחליט אם יחיו או שלא יחיו, אנחנו למעשה שולטים עם מתג על החיים שלהם. והשאלה היא, זה מי אנחנו שנחליט? אם מין אחר יכול לחיות או לא לחיות בחיים רצופים של סבל? שזה זו שאלה, שאלה רצינית. זה אחד. שתיים, האם לפי מה שהם אומרים, למעשה מניחים שכל דבר עדיף לבעל החיים שיקרה לו, מאשר שהוא לא יוולד בכלל? האם לזה הם מכוונים? כאילו, זה ממש שואל את הבן אדם, האם אתה חושב שכל דבר עדיף שיקרה לו, מאשר שהוא לא יוולד בכלל? ואז אני יכול להשוות את זה לכלבים. למשל, כלבים בעולם הכלבים הגזעיים, שמרבים אותם בשביל אחר כך למכור אותם, אז בגלל שעכשיו הרביתי את הבעל חיים הזה, שבסוף אגב אני גם רוצה למכור אותו, אז זה מאוד דומה למשקים התעשייתיים, אז האם זה נותן לי את הזכות להחזיק אותו בתנאים מאוד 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 קשים, לא לתת לו כמעט מים או אוכל, שיחיה את כל החיים שלו בסבל עצום, עד שמישהו בסוף יקנה אותו, אולי לא יספיק לקנות אותו כי הוא ימות ממחלות ומרעב, האם מותר לי לעשות מה שאני רוצה לכלב הזה, רק בגלל שאני יצרתי את החיים שלו? אז מניחים שלא, כן? וגם אם לא מסתכלים על כלבים, מסתכלים על חיות משק, אז יש המון המון פרקטיקות נוהגות ותעשיות, שזה בכלל לא רלוונטי, כמו למשל גריסה של אפרוחים סחרים. מביאו אותם לחיים בשביל לגרוס אותם למוות כמה שעות או כמה דקות אחרי זה. האם לאותו אפרוח זכר היה שווה להיוולד בעולם הזה רק בשביל להיגרס למתחנה כמה רגעים אחרי זה? ומה לגבי דגים? דגים, בכלל אנחנו לא מביאים, הרבה מהדגים אנחנו לא מביאים אותם לעולם. פשוט דגים אותם מהאוקיינוסים ביחד עם עוד הרבה דגים נוספים, דולפינים ולוויתנים וקרישים וכו'. אז יש פה בעתיות מאוד מאוד גדולה. טוב, בואו ניקח כמה שאלות. האם לא עדיף להשוות לבני אדם מאשר לכלבים? אז זהו, זה מתחבר למה שאמרתי לפני. אפשר לתת דוגמאות לילדים, אבל אז אתה משווה למעשה בין חיות משק לבני אדם, שזה לדעתי קצת יוצר אנטי, הייתי מנסה להימנע מזה. מאוד. מיכל אומרת שהיא מגלה שאנשים קשובים יותר כשאני מעלה טיעון בריאותי, אנשים מגלים סבלנות יותר כשזה קשור לבריאות. אז אין ספק שאני מנחש שאת אומרת את זה בהקשר למה שאמרתי שאני הייתי מנסה לכוון למוסר ולא לבריאות. אז קודם כל אני חושב שמאוד חשוב להתאים את זה, אם עכשיו אני מדבר עם מישהו שהוא בתיכון, אולי אני פחות לדבר איתו על בריאות, מדבר עם מישהו שהוא מבוגר יותר, אז כנראה יותר על בריאות, אבל ללא קשר אין ספק שנושא של מוסר מעלה הרבה יותר אמוציות, okay, וזה עובד לחיוב ולשלילה. מבריאות, מכיוון שכשאתה מדבר על מוסר, ואתה לא אוכל בעלי חיים והוא כן אוכל בעלי חיים, איפשהו בתת מודע עולה הטענה של אתה לא מוסרי, כי אתה עושה משהו לא מוסרי, ואף אחד לא רוצה להרגיש שהוא לא מוסרי, במיוחד שהוא נמצא ברוב. זאת אומרת, הוא חושב לעצמו, אתה 2-3% מהאוכלוסייה, אני 90% מהאוכלוסייה, אז מה, כולנו מוסרים? רק אתה מוסרי ואנחנו לא? אז זה משהו שמאוד מאוד קל להגן בתוכך ולהתכחש אליו. וכמו שאמרתי, אף אחד פשוט לא רוצה להרגיש שהוא לא בסדר, שהוא לא בן אדם טוב, שהוא בן אדם רע, שהוא רוצח, כל הדברים האלה. אז זה מלא הרבה אמוציות. הצד החיובי של המטבע הזה, זה כשזה מלא אמוציות, זה גם נשאר איתך, זה גורם לך לחשוב, זה גורם לך להערר, זה משהו שהוא חודר, עמוק. אני זוכר שכשאני הייתי טיילתי במרכז אמריקה, אז לפני המון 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 שנים, שהייתי עוד צעיר ויפה, אז ישבתי שמה ואכלנו, כולנו אכלנו המבורגרים, ופתאום הגיע איזה, לא אפילו הייתה טבעונית, יכול להיות שהייתה צמחונית טיפית, והיא כזה, ראתה שאנחנו אוכלים המבורגרים, והיא כזה פנתה אליי, ואמרה לי כזה, תגיד, היית מסוגל להרוג את הבעל חיים בעצמך? ואז אמרתי, לא נראה לי. ואז התחילה פשוט לצעוק עליי, שאמרה, אתה צבוע, אתה לא מוכן להרוג את הבעל חיים בעצמך, ואתה אוכל אותו, תתבייש לעצמך, כל מיני דברים כאלה. ואני זוכר שהייתי קצת שיקור גם, כן, אז אני לא לגמרי הפנמתי את זה. אבל אני זוכר שהסתובבתי לבחור שהיה לידי, ואמרתי לו, תגיד, מה אתה חושב על מה שהיא אמרה? יש בזה משהו וזה? ואז הוא אמר לי כזה, עזוב אותה עם שוגעת, וכביכול פתרנו את הנושא בזה, אבל וואלה, עד היום אני זוכר את המקרה הזה, וזה נשאר איתי עד היום, וגם עוד התקופה, חשבתי לזה כמה ימים טובים. אז זהו, אז זה משהו שגם כן חשוב לזכור.
צרויה שואל לגבי מה אומרים לאנשים שאומרים שלאכול בשר זה דרך הטבע, אנחנו עוד שנייה נגיע לזה. טוב, בואו נמשיך, נתקדם קצת בטיעונים. אוקיי, אז יש פה טיעון, אני מסכים עם זה שלא צריך להתאכזר לבעלי החיים, אבל מה שצריך לעשות זה לשנות את שיטת הגידול. אז קודם כל מה שמעניין לראות פה זה שפה אנחנו כנראה מדברים, אם נגיד דיברנו על אנשים שנמצאים בין 0 ל-1 ו-1 ל-2, אז יכול מאוד להיות שזה בן אדם שנמצא יותר קרוב בין 1 ל-2, בטוח קרוב ל-1, זה פחות בן אדם שלא בכלל מבין מה קורה, והוא רק רוצה לאכול סטייקים והמבורגרים, אז סתם להבחין לגבי הסוג של הבן אדם. עכשיו, בדרך כלל לטיעון כזה, אני אומר לו, קודם כל, ותמיד גם פידבקים חיובים. אני אומר, קודם כל זה מדהים שאתה חושב שזה באמת התאכזרות לבעלי חיים, זה לא מובן מאליו, כל הכבוד וכו'. אני יכול גם אפילו לשאול אותו אם יש לו מישהו קרוב אליו, שהוא צמחוני או טבעוני, או שהוא ניסה את האורח חיים הזה, כזה לראות מה כן עבד עליו. אבל לגבי מה שהוא אומר, זה שאני אומר לו, אני גם הייתי בדיוק כמוך, אני גם חשבתי על זה בהתחלה. עוד פעם אני חוזר לדבר על עצמי בגוף ראשון, בשביל להעביר איזושהי נקודה. אבל מה שהבנתי זה שיכול להיות שעוד 10 שנים, עוד 15 שנה, עוד 20 שנה, השיטת גידול שלהם תהיה שונה לחלוטין, אבל נכון להיום, השיטת גידול היא 1, 2, 3, 4, 5, ואני יכול לתת גם דוגמה לאיזשהו משהו, כך אני גם אשאיר אותו עם מידע שאולי לא לפני, ונכון להיום, השיטת גידול היא אכזרית, כמו שאתה בעצמך אומר ומסכים. ולכן לי קשה לקחת חלק במשהו, שאני בעצמי חושב שזה אכזרי, ולכן ברגע שזה, עכשיו יכול להיות שעוד 10 שנים תחשוב שזה לא אכזרי, ואז אתה יכול להמשיך לקחת חלק בזה, ברגע שאתה תחשוב שזה לא אכזרי, זאת אומרת ברגע שאתה תיישר קו עם המוסר האישי שלך, אז אין עם זה בעיה, אבל נכון להיום, המוסר האישי שלך אומר שיש פה תעשייה שמאוד אכזרית, אבל אתה עדיין לוקח בזה חלק. אז יש פה איזושהי בעיה, אתה חושב שזה בעיה או לא חושב שזה בעיה, אבל חשוב להבין שנכון להיום, אתה לוקח חלק במשהו שאתה בעצמך אומר שזה אכזרי. זה לגבי זה. טוב, זה טיעון מאוד מעניין, אם אני אפסיק, וזה טיעון שעולה המון, וזה גם אנשים שגם אם לא מעלים את זה, הם חושבים על זה ב-back of their mind, אני יודע שאני חשבתי ככה ברמה האקולוגית. מה אני מחזר פה עיתון, או מה אני אעשה ככה, גם ככה העולם גדול וזה. הטיעון הוא, אם אני אפסיק לצורך מוצרים מן החי, זה לא ישנה כלום, המערכת כל כך גדולה ונצלנית, שהפסקת הצריכה שלי לא תורגש בכלל. אז כמה דברים לגבי זה. יש פה איזשהו טיעון בחירות שאומר, זה טיעון קצת אנשים יותר, שטיפה יותר חושבים, אבל הטיעון בחירות אומר, תראה, אף פעם לא קרה שהיה פה מערכת בחירות שהוכרעה על כל אחד. זאת אומרת, שתיאורטית כל אחד שהלך לבחור, לא היה לו שום משמעות, כי אם הוא ספציפית לא היה בוחר, אז גם ככה אותו ראש ממשלה היה נבחר. אבל אנחנו עדיין יוצאים, כולנו יוצאים החוצה ובוחרים 70%, 75% מחוצה, כי אנחנו מבינים שבן אדם ועוד בן אדם ועוד בן אדם ועוד 5 אנשים, בסופו של דבר יוצאים אימפקט, אוקיי? יש איזשהו אפקט מצטבר, ובגלל זה אנחנו ממשיכים ללכת ולבחור, למרות שאנחנו יודעים שכל אחד ספציפי כנראה לא יכריע את הבחירות. אבל זה יחסית משהו חלש וטיפה יותר פילוסופי, מה שהרבה יותר חזק וחודר לאנשים, שאומרים, תקשיבו, אני גם חשבתי ככה, אבל אחרי שגיליתי שבן אדם ממוצע במהלך החיים שלו צורך משהו כמו 4,000 בעלי חיים, 4,000 בעלי חיים, אז אמרתי, וואו, זה פשוט מטורף. זאת אומרת, אני עכשיו הלכתי ואימצתי כלב בשביל להציל בעל חיים אחד, אבל כשאני חוזר הביתה, במהלך החיים שלי אני אהיה אחראי על מוות של 4,000 בעלי חיים, זה מספרים עצומים. אז אפילו אם זה רק קשור לחיים האישיים שלי, אני לא רוצה ש4,000 בעלי חיים ימותו, רק בגלל האוכל שאני בוחר לאכול. יש עוד יום ממש טוב, אבל אין לנו זמן, אז נמשיך הלאה. טוב, ויש את שאלות. יש הרבה הערות טובות, אבל טיפה קשה להתייחס לזה. טוב, יש עוד טיעון של מה עם כל החרקים, מה עם ההדברה שלהם, יש שם גידול מזון מן הצומח. אז זה יכול להיות טיעון יחסי טוב וכו', אבל בסופו של דבר מה שצריך לזכור, אוקיי, שגם אם הבן אדם הוא אדבוקט נסער של מהאגודה למען החרקים, עדיין
כשלייצר קילו אחד של בשר, אוקיי? צריך לגדל בין 10 ל-15 קילו של מזון מהצומח, אז גם אם מאוד מאוד אכפת לו מהחרקים, וכנראה שלא, כן? זה בדרך כלל טיעון של מישהו שפשוט סתם מנסה לייצר התנגדות, אז עדיין הוא חייב להיות טבעוני, כי בזה שהוא אוכל בשר, אז הוא פוגע בפי 10 או פי 15 יותר חרקים. אז נגיד פה הייתי פשוט עונה לו, בשביל שיהיה לו עוד מידע לגבי זה, ומנסה כמה שיותר מהר לעבור לנושא אחר, ונסת להבין מה המוסר האישי שלו אומר לגבי פגיעה וניצול של בעלי חיים. טוב, שאלו כמה אנשים פה בצ'אט לגבי שרשרת המזון, וככה זה בטבע וכל הדברים האלה, אוקיי? אז בדרך כלל כשהטיעון הזה עולה, אני מאוד מאוד שמח, כי אני מרגיש שזה ממש שרמה להנחתה, וכאילו אני מחכה, אני באמת מחכה שיגידו, אבל רגע, ככה זה בטבע וכו'. אז איך שאומרים את זה, אני קודם כל מתאפק שלא יראו שאני מאוד שמח, ואחרי זה אני אומר, אוקיי, אתה יכול לקשתיתי דוגמה לבעל חיים, שזה שרשרת המזון וכו', וככה זה בטבע, שאוכל בעל החיים, כמעט תמיד אומרים אריה, אוקיי, אני אומר, אריה שאוכל את הזברה. ואז אני אומר לו, אוקיי, אריה אוכל את הזברה, אוכל בשר, כי הוא חייב לאכול את הבשר, הוא לא יכול שלא לאכול את הזברה, כי הגוף שלו לא בנוי לאכול כינוע או עשבים או דברים כאלה ואחרים. אם הוא לא יאכל את הזברה, הוא פשוט ליטרלי ימות. אז האריה בשרשרת המזון יותר דומה לבני אדם על אי בודד. אם הייתי אי בודד ולא היה לי שום דבר שיכולתי לאכול, וזה היה או אני או הבעל חיים, מה הייתי בוחר? זה יותר דומה לאריה בשרשרת המזון. ומה שמדהים זה שאנחנו לא אריה, אנחנו אומניבורים, אוכלי כל, שיכולים לבחור לאכול משהו אחד ומשהו אחר. עוד פעם, אני חוזר לאותו טיפ שנתתי לכם בהתחלה. אם יש לנו בחירה לבחור במשהו שפוגע בבעלי חיים, הורג אותם, או לבחור במשהו שלא פוגע בבעלי חיים והורג אותם, למה שלא נבחר בדבר הזה? אז זה משהו שהוא יחסית מאוד מאוד פשוט ומעביר את הנקודה בצורה טובה. יש את הטיעון של טבעונים אוכלים רק חסה, עכשיו שבאמת הרצאתי זה היה ב-2016, ומאז באמת כל שנה התפריט הטבעוני רק הולך וגדל ברשתות ומוצרים בסופר. בדרך כלל מה שאני עושה, אני משנן המון המון מוצרים שבדרך כלל הם טבעונים שאני אומר, ואז אני פשוט יוצא במחרוזת של איזה 40-50 דברים ברצף, סתם בשביל להעביר את הנקודה שיש המון המון דברים לאכול, אבל כן, פשוט כאילו תעופו על הדברים שאתם אחרים לאכול, תזכרו שחצי משהו כמו 70% מהתזונה של אוכלי בשר היא בכלל צמחית, חוץ מפירות וירקות, כלומר כל הדגנים והקטניות, אז הם 70% מהזמן טבעונים, הם פשוט לא יודעים את זה. התפיסה של הרבה אנשים לגבי אוכל טבעוני זה שיש איזושהי חללית שמגיעה ממאדים פעם בשבוע בצורה מרוכזת, ושנקין היא נוחתת והיא פורקת אוכל טבעוני, ואז כל החיזרים הטבעוניים הולכים ולוקחים את האוכל, וזה מה שאנחנו אוכלים, אבל למעשה רוב האוכל שכולנו אוכלים הוא מגיע מהצומח. אוקיי, טוב, אז יש טיעון שבטוח מעצבן אתכם, אותי באופן אישי הוא מאוד מאוד מעצבן, שזה מה אתם רוצים ממני? תצאו לי מהצלחת, מכירים את זה? אז קודם כל אני, ברמה עקרונית, אני מסכים שבגדול אנשים שהם חיים וזה, אז עדיף לא להתערב להם בחיים, שכל אחד יעשה את מה שהוא רוצה, אבל אני חושב שזה נכון כל עוד אנחנו לא פוגעים במישהו אחר, כן? כי באופן כללי זה נכון לתת לאנשים לחיות את החיים שאתם ולקבל את הבחירות שלהם, אבל הקו שעובר זה ברגע שאתה פוגע במישהו אחר. אז אם למשל מישהו עכשיו היה אוכל, כאילו, לי, אין לי בעיה, לא יכנס לך צלחת, לא הייתי רוצה להיכנס לך צלחת, מבחינתי אתה תעשה מה שאתה רוצה, ואם אתה רוצה לאכול אוכל שהוא מאוד לא בריא, ושיפגע בבריאות שלך, שזה נוגע רק אליך, אז אתה מוזמן לעשות את זה. אני הייתי מעדיף שכן תהיה בריא, ושכן תצליח וכו', אבל זה באמת עניין של בינך לבין עצמך. וברגע שאתה עכשיו אוכל, בוחר לאכול משהו שגורם לסבל ולפגיעה מאוד מאוד קשה, למישהו אחר שחי ונושם ויש לו מערכת עצבית ויכול להרגיש בכאב ובסבל, אז זה כבר נהיה בעייתי. עכשיו, אני לא בא להגיד לך, להכריח אותך לעשות איזשהו משהו, אני רק בא בשביל לספק לך את המידע, שאולי לא ידעת, בשביל שתוכל להחליט בעצמך בצורה יותר מושכלת, מה נכון לך ומה לא נכון לך. והסיבה שמראש בכלל אני מדבר איתך על זה, זה בגלל שיש פה עוד מישהו בכל הסיפור הזה, שצריך להיפגע בצורה מאוד מאוד קשה.
אז אור, אור כדורי, שואל או שאלה, מה לגבי הטיעון גם צמחים חיים? אז יפה ששאלתם, כי זה פחות או יותר השקופית הבאה. וזה פשוט טיעון מאוד מאוד פשוט. לצמחים אין מערכת עצבית, זאת אומרת, הם לא יכולים להרגיש כאב. והם יכולים גם לעשות את הניסוי הזה, ללכת ולברות בעץ, ולראות איך הם מרגישים, ולברות בכלב שלהם, ולראות איך הם מרגישים לגבי זה. אבל ברמה המאוד בסיסית, אז זה גם כאילו מתחבר להגדרות של טבעונות, מה לאכול ומה לא לאכול. אז לרוב מותחים את הקו ברגע שהבעל חיים אינו מערכת עצבית, והוא לא יכול להרגיש בכאב ובסבל. אז זה טיעון מאוד פשוט, וגם אם, נגיד סבבה, הוא ממש אובססיבי למחקר שהיה ב-1982, שזה איזשהו שטות שצמח טיפה זז וזה, הוא חושב שעכשיו לצמחים יש מערכת עצבים. אז עדיין אתה צריך להיות טבעוני, כי בשביל לייצר קילו אחד של בשר, אתה צריך לגדל 15 קילו של אוכל מהצומח. אז אתה תהרוג פי 15 יותר יצורים חיים כביכול של צמחים בפטריות. בואו נראה מה אנשים כותבים. אוכל טבעוני פשוט יקר יותר, וזה הרבה יותר התעסקות לבשל, מה עונים להם. בואו נראה אם זה אחד מהשקופיות. כן, יש את זה גם פה. אז בגדול, זה נכון שאם לוקחים ראש בראש, מוצר מול מוצר ספציפי, זה בדרך כלל תחליף מול תחליף, יכול להיות שהתחליף הצמחי יהיה טיפה יותר יקר. יש איזה המון סיבות, לא אפילו צריך להיכנס לזה, למשל שהרבה פעמים חלב הוא פשוט נמצא בפיקוח על ידי המדינה, אז אי אפשר להכיר אותו. החברות עצמן היו רוצות שזה יותר, יותר יקר. כמובן, נפח השוק, אם עכשיו אתה מייצר מיליארד ליטר של חלב לעומת מיליון ליטר של חלב סויה, אז מן הסתם הוא יהיה יותר זול. אבל אפילו לא צריך להיכנס לזה. זאת אומרת, כן, זה נכון שיש תחליפים, תחליפי בשר, תחליפי חלב, שיותר יקרים ראש בראש מול המקור. אבל עדיין, אם אני מסתכל על כל הסל שלי, וזה מה שאני עשיתי כשעברתי את טבעונות כסטודנט, הסתכלתי על כל שקל שהוצאתי, אז הסל הכולל שלי אמור להיות יותר זול, כי אתה צורך יותר ויותר מוצרים שהם יחסית זולים, של אורז ופסטה וקינוע, כל מיני מוצרים כאלה, פירות וירקות, שהם אמורים להיות הרבה פחות מ-30 שקלים לליטר, לקילו, לעומת גבינות, ובשרים ודגים, כל הדברים האלה שדי בקלות עולים יותר מ-30 שקלים לקילו. דוגמה הכי טובה, תסתכלו על המדינות הכי עניות בעולם, אפריקה למשל, כמעט כל התזונה שלהם היא תזונה צמחית, לא בגלל שהם כל כך אוהבים בעלי חיים, אלא פשוט בגלל שאין להם כסף לאכול את המוצרים מהחי. אז, וגם כמובן היו הרבה מחקרים, הרבה השוואות שנעשו בכל מיני, כל מיני תוכניות טלוויזיה, שממש עשו ראש בראש סל קניות טבעוני מול סל קניות רגיל, ותמיד גילו שהסל הקניות הטבעוני הוא במקרה הגרוע באותו מחיר, אם לא יותר זול. אבל תהיו בכמעט כל המקרים, נגיד גם הטיעון הזה שזה יותר יקר, זה לא באמת טיעון האמיתי. אז טענו, תתייחסו, כי זה יהיה גם מוזר שמישהו אומר משהו, אתם לא פשוט אומרים שום דבר, אז תתייחסו לזה, ומיד תנסו לעבור למה שבאמת עומד מאחורי זה. טוב, לגבי חתולים שאוכלים בשר, אז אני לא מומחה ענק לגבי איך להפוך את החתולים שלכם לטבעונים. לפי מה שאני יודע, זה שכלבים יכולים להיות עם תזונה נכונה טבעונים, יכולים לחיות על תזונה מהצומח. לגבי חתולים, אני יודע שזה שונה במחלוקת, אבל מכיוון שזה נושא מאוד מאוד טעון עם המון מחקרים מאחורי זה, אז אל תסתמכו על מה שאני אומר, זה מה שאני מכיר. לי יש כלבה, שמעתם אותה, כלבה שהיא טבעונית כבר 5 שנים, היא מאוד בריאה ונפלאה. טוב, מה עוד? למה בעלי חיים צריכים להיות טבעונים? אז עוד פעם, זה פשוט תלוי בבעל חיים. אם זה בעל חיים שיכול לאכול, שהוא יכול לאכול כל, אז פשוט ככל שיוכל פחות בעלי חיים, זה יגרום לפחות מוות וסבל, בדיוק כמו בני אדם. מה עוד? יש לנו עוד איזה דקה או שתיים לשאלות.
יש טיעון הזה שאוכל של בעלי החיים הוא על חשבון אוכל של בני אדם, בעיקר במדינות המתפתחות, תוכל להסביר על זה בבקשה? סבבה, אז זה נקודה טובה של ניתאי. אז אני אפתיע אתכם ואני אגיד לכם שלפי מה שבדקתי, אין לזה באמת קשר. הרבה פעמים אנחנו הולכים להגיד שיש מיליוני ילדים באפריקה שמתים מרעב כל יום או כל חודש, או מה שזה לא יהיה, כשבמערב אנחנו אוכלים סטייקים וכו', שזה מאוד מאוד לא בזבזני. בדקתי את זה, אני לא באמת חושב שיש קשר, זאת אומרת, אם עכשיו אנשים במערב היו מפחיתים ב-30% את הצריכה שלהם של מוצרים מהחי, זה לא שאותם ילדים פתאום היה מגיע למטר אוכל. זה היה נכון אם היינו מנצלים את כל הקרקעות על פני כדור הארץ לייצור של מזון, ואז פשוט לא היה מספיק מקום לייצר מזון. אנחנו עדיין לא שם, אבל אנחנו מתקרבים לשם בצעדים די מהירים. למי שלא יודע, אז אם כל העולם היה חי בתזונה מערבית, היה לנו מספיק שטח על פני כדור הארץ להכיל משהו כמו 3 מיליארד בני אדם. אם כולם היו חיים בתזונה טבעונית, היה לנו מספיק מקום להכיל משהו כמו 30 מיליארד בני אדם. אז זה הבדל מדהים, היום יש 7.8 מיליארד בני אדם, פחות או יותר. אז כרגע זה לא באמת טיעון אמיתי, אבל זה לגמרי יכול להגיע לשם. טוב, עוד שאלות. יש משפטים שאתה תמיד מוצא שעובדים לך. אז מה שאני בדרך כלל עושה, ואני אסיים עם זה, אז כשאני מדבר עם אנשים, אז אני עובר ל... אני מתחיל בנסות להבין איפה בן אדם נמצא, אם הוא ב-0, ב-1 או ב-2, ולפי זה אני מכוון את השיחה שלי איתו, אוקיי? רגע. לגבי תזונת פלאו, עידו שואל כמה וכמה פעמים, אז קודם כל, התזונה, הרבה מהאנשים שנמצאים על תזונת פלאו, אגב, זה כאילו, זה יותר עדיף שדיאטנית או דיאטן יענה לזה, אבל לפי מה שאני הבנתי, מהרבה רופאים, הרבה אנשים בתחום, אז זה תחום שחיים לחקור אותו לטווח הרחוק, זאת אומרת, 5 שנים, 10 שנים, אני יודע שמי שמציא את התזונה לדעתי מת מבעיות בריאות, לאחרונה אם אני לא טועה, אבל זה משהו שיחסית בטווח הקצר, בטווח המיידי, כן רואים שינוי ושיפור במדדים, אבל בטווח הבינוני, אפילו לא רחוק, יש מתחילות להתעורר המון המון בעיות, אז זה מה שהבנתי לגבי הפלאו. לגבי מה שאמרתי לפני זה, אז כשאני ניגש את הבן אדם, אז אני עובד בצורה מתודולוגית, לפי שלבים. שלב ראשון להבין איפה הוא נמצא בגרף, 0, 1 או 2. נגיד הוא נמצא בשלב שאני מרגיש שהוא לא מספיק עדיין מבין למה זה חשוב להיות טבעוני וכו'. אני מנסה להבין מה רמת המוסר שלו, זאת אומרת, איפה הוא עומד בגרף המוסרי, אם הוא חושב שזה בסדר לפגוע בעלי חיים, אם שזה בסדר להרוג אותם בשביל האוכל, ואז אני מקבע מבחינת מה שהוא אומר לי, את האמות המוסר שלו, ופשוט שואל אותו, אם הוא חושב שבמידה הוא היה בריא לחלוטין, והוא לא צריך לאכול מוצרים מהחי, אם זה היה משהו שמעניין אותו, חוזר לעניין הזה של הבחירה, שאפשר לבחור ככה או שאפשר לבחור ככה, ומשם הוא רואה לאן הנושא מתגלגל, אבל אני כל הזמן חותר להגיע לקטע המוסרי, מה הוא חושב לגבי זה, ולגבי זה שזה עניין של בחירה בסופו של דבר. ושני הדברים האלה, לבד הם משהו שהוא מאוד מאוד חזקים בכל שיחה שאני מנהל עם בן אדם. טוב, אז זהו בגדול, אני מצטער אם זה היה קצת מבולגן, אבל בכל מקרה אנחנו מעלים את זה ליוטיוב, אז תוכלו לעשות אחורה וקדימה בשביל להבין את הכל. ותודה רבה על ההקשבה, ואני עכשיו שמח מאוד להזמין את עדית רומנו, מייסדת ושותפה של חוות החופש, להרצאתה, החופש לדבר, הסברה טבעונית, סובלנית. תודה רבה, ובבקשה, עדית. טוב, שלום לכולם, ואיזה כיף להיות פה. תודה רבה לויגן פרנדלי על הארגון של הערב החשוב הזה, ותודה על שהזמנתם אותי. והקשבתי פה לעומרי, וזה היה מדהים, הכלים שעומרי נתן, כלים ממש מדהימים ואפקטיביים להסברה.
ואני פה קצת משלימה את עומרי, קצת הרבה, כי אני אתן פה זווית יותר ממוקדת על האיך. עומרי נתן הרבה מאוד מה, ואני אדבר על האיך, יש משפט שאני מאוד אוהבת שאומר, It's never what you do, but how you do it, אז אני אדבר הרבה מאוד על ה-how. קודם, אני קצת אציג את עצמי, אולי חלקכם תזדהו. עד לפני 7 שנים, מה שבעיקר עניין אותי, היה לא לערער את השלווה והשגרה של החיים היפים שבניתי לי. הייתי 20 שנה יזמית ואשת עסקים, ביחד עם שקה בעלי גידלתי משפחה עם 3 ילדים, ספורט, מזון אורגני, בריאות. ולפני משהו כמו 7.5 שנים, ומעניין כמה פה בקהל חוו את אותו שינוי באותה תקופה, ממש ממש במקרה נתקלתי בהרצאה באינטרנט, שההרצאה המפורסמת של גרי יורובסקי, שלא ידעתי אפילו על מהי כשפתחתי אותה, שממנה למדתי על ההשלכות הבלתי נתפסות של תעשיית המוצרים מן החי, גם ברמה הבריאותית, גם ברמה האקולוגית, אבל מה שהפך לי את הבטן היה ברמה המוסרית, האכזריות הבלתי נתפסת כלפי בעלי החיים. במהלך שעה ומשהו של הרצאה, אני הופכת מצמחונית לטבעונית, אבל קורה לי עוד משהו. אני הופכת להיות ממי שמחפשת בעיקר את השגרה והשלווה בחיים שלה, באותו רגע לבן אדם שכבר לא יודע מנוחה. מה אני עושה עם כל המידע הזה שהגיע אליי עכשיו? הרי הוא לא, גם באותו רגע זה ברור לי, הוא לא הגיע אליי סתם. הוא הגיע אליי כי יש לי פה איזשהו תפקיד, ואני חייבת לעשות עם זה משהו. הדבר הראשון שעשיתי, אני חושבת באופן טבעי, היה לגשת לכל האנשים הכי קרובים אליי, שחולקים איתי חיים וחולקים איתי אידיאולוגיה, לספר להם מה שגיליתי, כשהיה ברור לי שהם יגיבו כמוני, וזה יכאב להם, וירצו לעשות שינוי וגם להשפיע. ועד היום אני לא יודעת להגיד מה היה השוק היותר גדול, מה ששמעתי ולמדתי בהרצאה של גרי יורובסקי, או התגובות של האנשים שסובבים אותי. כי הרבה מהאנשים הכי קרובים אליי, והכי מוערכים על ידי, הגיבו בלהגנות, בציניות, וחוסר רצון לשמוע. אמרו לי שאני חופרת, והאמת, אני חפרתי, ובאמת שלא ידעתי כבר איך להעביר את המסר. זה הגיע למצב שיום אחד, שקה בעלי אמר לי, עדית, את הפכת להיות כבר כל כך קיצונית והזויה, שבקצב הזה את תישארי לבד בעולם. ואני חושבת שזה כבר היה הרמז הראשון שהבנתי. אני רוצה לפעול. ואני רוצה להביא לשינוי, אבל אני לא רוצה לעשות את זה על ידי זה שאני מרחיקה בני אדם ממני, אני לא רוצה לעשות את זה על ידי התנגדויות, אני רוצה לעשות את זה על ידי קירוב, קירוב לבבות. אחד הדברים הראשונים שעשיתי אגב היה להתנדב בעמותה המדהימה הזאת, ויגן פרנדלי, ולעזור לעומרי לפתוח חברות, לסמן מוצרים, כי באתי מהתחום הקמעונאי כאשת עסקים. ביום אחד שאני ככה מדפדפת באינטרנט, אני נתקלת באתר של חוות הצלה בחול, ואני רואה בעלי חיים חמודים, וזה נחמד ומקסים, אבל אני רואה פתאום איזו סיטואציה של בני נוער קוראים ומשחקים עם אותם בעלי חיים. ואז הכתה בי הבנה מאוד מאוד גדולה ומשמעותית, כמו הסימון שנופל בכל הגוף, שבינגו, אני יכולה לדבר עם אנשים מהיום עד מחר, כמה שבעלי החיים יש להם רגשות ורצון לחיות וצורך בהגנה, אבל רחוק מהעין זה רחוק מהלב. ורק אם נמצא את הדרך לקרב את בני אדם, לאותם בעלי חיים, כשהם במצב שהם סומכים על בני אדם, אפשר יהיה לעשות עבודה של הסברה מדהימה. וגם תוך כדי הבדידות הנוראית של לנסות להבין והתסכול של לנסות להבין למה אנשים כל כך טובים וכל כך קרובים אליי וכל כך מוערכים לא מוכנים לשמוע, אני מבינה ששורש הבעיה טמון בחינוך. בחינוך, בדורות על דורות של פרסומות ותעמולות ושגרות חיים שגויות והרגלים ומסורות, ואני מבינה שהשורש טמון בחינוך. ועוד אם מתנדבת פה בעמותה, אני מכירה את מיטל בן ארי שמנהלת ביחד עם עומרי פה תחום בעמותה.
וכיזמית החלטתי שאני מקימה את זה, ובאתי לספר, קבעתי פגישה עם עומרי, לספר לו שזה מה שאני הולכת לעשות, אולי איפשהו בתוך תוכי קיביתי שהוא יגיד לי שהעמותה הולכת איתי בזה, כי לא ידעתי מאיפה מתחילים. וכשמיטל שמעה שזה מה שאני רוצה לעשות, עומרי סיפר לה, אמרה עומרי, אני איתה, זה החלום שלי כבר הרבה שנים. ואז החלטנו שתינו, החלטנו שאנחנו הולכות ומקימות את חוות החופש, הולכות ומקימות מקלט שיקומי לבעלי חיים שניצלו מתעשיות המזון, שהרעיון הוא שזה יהיה מרכז חינוכי לחמלה, מקום שיקרב את הלבבות של בני אדם לאותם בעלי חיים. החלטנו, ולא ידענו במה זה כרוך, ובמבט לאחור כנראה שטוב שלא ידענו במה זה כרוך, כי כנראה שלא היינו נכנסות לזה. ובמשך שנתיים עבדנו בלהידפק על דלתות של משרד החקלאות, מינהל מקרקעי ישראל, להשיג תורמים, לבנות מדיה חברתית, לחפש קרקעות. ופה כבר אני חושבת שהתחלנו לקבל עוד רמז על הדרך שבו אנחנו עובדות. כי ביום ששקה אמר לי שאני נהיית קיצונית והזויה והולך להישאר לבד בעולם, אני הבנתי שאני לא רוצה לאבד את עצמי. אני לא בן אדם בדרך כלל כועס, שונא, רגזן, מאשים, מטיף. וחייבת להיות דרך לעשות הסברה בלי לאבד את עצמנו, עם להביא את המקום הרך שאנחנו מכירים בעצמנו, ועדיין להיות מאוד מאוד אפקטיביים, ואולי אפילו יותר. אחד הרמזים שקיבלנו לזה, זה היה בתגובה אלינו של משרד החקלאות. משרד החקלאות נחשב לאויב מאוד גדול של ארגוני זכויות בעלי חיים בדרך כלל. יש שם קונפליקט מאוד מאוד גדול. וכמובן שבפעם הראשונה שהתקשרנו למשרד החקלאות, אף אחד לא היה מוכן להיפגש איתנו, גם לא בפעם השנייה, והידפקנו שם על הדלת. אבל זה הגיע למצב שסיפרנו על האג'נדה שלנו בצורה פתוחה, בלי להאשים, בלי לסנוע, בלי להגיד שום דבר על מי שמשתתף בתעשייה, רק עם מה אנחנו רוצות לעשות. התחלנו לקבל שם אוזן קשבת, והתחילה להיפתח שם דלת של מנהלים, במיוחד מנהל אחד מדהים במשרד החקלאות, שבסופו של דבר הוא לקח את זה כפרויקט אישי שלו שהדבר הזה יקרה. זאת אומרת, השיא היה שמשרד החקלאות יזם פגישה בירושלים עם מנהל מקרקעי ישראל, ויצג את החשיבות שחוות החופש תקום עד שקיבלנו בסוף הפגישה הזאת אישור מיוחד. וזה כבר היה עוד רמז לדרך שלנו, לדרך שאנחנו מאמינות בה. כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, בעלי החיים שמגיעים לחוות חופש, מגיעים כי הם לא משתלמים כלכלית לתעשייה. אנשים שמגיעים אלינו לסיורים, לאותו מרכז חינוכי לחמלה, יפגשו גדי על כיסא גלגלים ועגל עם פרוטזה ופרה שמנסה להתנהל כשהיא עיוורת, ואותו דבר גם גדי שמנסה להתנהל כשהוא עיוור, והם בעלי חיים כאלה, ופתאום רואים אותם כשהם משוקמים, ורואים אותם כשהם מצליחים לשמוח, ומסתכלים להם שוב, כמו שאמרתי בהתחלה, בעיניים, ורק כשמסתכלים לבעלי חיים בעיניים, עם החולשות שלהם, ועם היופי, ועם השמחה שלהם, עם הרצון שלהם להגנה, ועם היכולת שלהם לתת אהבה, רק אז אפשר באמת להבין, כמו שאמר עומרי, שכלב הוא טלה, הוא גדי, הוא חתול, הוא תרנגול, הוא פרה, הוא חזיר. אפשר באמת באמת להבין שהם כולם חולקים ביניהם, אבל גם איתנו, את היכולת להיות שמחים או עצובים, להרגיש בטוחים או מפוחדים. ופה כבר מתחילים להבין. ובאמת אנחנו מזמינים אלינו לחווה אנשים מכל שכבות האוכלוסייה, מילדים ונוער, משפחות, מקומות עבודה. ולא הקמנו את חוות חופש כמקום של הצודקים נגד הטועים, הטובים נגד הרעים, ממש ממש לא. מיטל ואני הקמנו 22 דונם שמייצגים למיטל הבנתנו את איך שאנחנו מאמינות שהייתה כוונת המקור, את איך שאנחנו מאמינות שהעולם צריך להתקיים. כשחולקים את כדור הארץ, את החיים, בינינו בעלי חיים, טבע ובני אדם, ואם כבר מישהו משרת את מישהו, זה לא החלש את החזק, זה החזק את החלש. אני יכולה להגיד לכם שהרבה פעמים אנשים שואלים אותי, עדית, את היית 20 שנה יזמית ואשת עסקים, הלכת ושינית את כל הקריירה המקצועית שלך בצורה כל כך דרמטית, מעסקים לעמותה, כל זה כדי לפעול בנושא של אלימות כלפי בעלי חיים. זה לא קצת עקום? מה אם לפעול קודם כל עם אלימות כלפי ילדים, אלימות כלפי נשים, אלימות כלפי נוער, קשישים?
למה ללכת ישר לאלימות כלפי בעלי חיים כשיש כל כך הרבה אלימות וחוסר צדק כלפי בני אדם? אבל אנחנו בחוות החופש תמיד עונות שפה בחוות החופש אנחנו מטפלות בבעיה מן השורש. יש את המשפט של הסופר ברדלי מילר שאומר, ללמד ילד לא לדרוך על זחל זה שיעור חשוב עבור הילד לא פחות מאשר עבור הזחל. ולכן כשמגיעים אלינו לחווה, אנשים בכל הגילאים, מבוגרים ונוער וילדים, ורואים מישהו שלא הולך כמונו, לא מדבר כמונו, אבל חלש מאיתנו וזקוק להגנה, ומבינים שאני, בתפקיד החזק והיכול, התפקיד שלי זה להגן על החלש, אנחנו מאמינות שזה אותו ילד שכשהוא יגיע לבית הספר ויפגוש בכיתה מישהו בכיתה, שלא בדיוק מדבר כמוהו ולא בדיוק הולך כמוהו, אבל חלש וזקוק להגנה, הוא יבין שהתפקיד שלו כחזק כרגע, כי החיים זה גלגל, אבל כרגע זה לשאול אותו במה אני יכול לעזור לך ולהושיט לו יד ולא להתאמר בו. ולכן אנחנו חושבות שהחווה היא מרכז חינוכי לבני אדם עוד לפני שלבעלי חיים, לגמרי. אנחנו חרטנו די בהתחלה על הדגל של חוות החופש את הערכים של אהבה, כבוד, חמלה והרמוניה. אנחנו יודעות שאם אנחנו באות לבקש מבני אדם כבוד וחמלה כלפי בעלי חיים שאף פעם לא שקלנו לכבד אותם, הם היו מוצר, הם היו מוצר זול, הם היו מוצר לא נחשב, המבחן הראשון הוא שלנו, כמה כבוד וחמלה יש לנו כלפי כל אדם. ואני מאוד גאה לספר לכם שבהתנהלות של חוות החופש, חלק ענק מהמתנדבים שלנו, חלק גדול מאוד, זה לא טבעונים ולא צמחונים ולא לוחמי זכויות בעלי חיים, חצי מהדירקטוריון שלנו זה לא צמחונים וטבעונים או לוחמי זכויות בעלי חיים, רק אנשים שמאוד מאוד מאמינים במה שאנחנו עושות וחושבים שזה חשוב ורוצים לעזור. אגב, אחד מחוקי הברזל שלנו הוא שאף פעם, אף אחד בחווה לא נשאל, לא מתנדב, לא מבקר, לא נשאל, אתה צמחוני, אתה טבעוני, הנעליים שלך מאור, ממעתיק שלך, אף פעם. ואגב, אז איך אני יודעת שחלק גדול מהמתנדבים הם לא טבעונים ולא צמחונים? כי עוברים תהליך, בהתחלה באים ונורא חוששים, מה אני אעשה אם ישאלו אותי, מה אני אעשה אם ירצו רק מתנדבים שהם באג'נדה, ולאט לאט, בשקט, בזמן שלהם עוברים תהליך, ועוברים הרבה פעמים מטבעונות לצמחונות, מאוכל קול לצמחונות, ומצמחונות לטבעונות, ואתם יודעים איך יודעים שמישהו טבעוני. מחכים 5 דקות, הוא כבר דואג להגיד לנו. אז כן, אז כשהם עוברים לטבעונות, מיד אנחנו יודעות, כי באים לספר, אבל גם מספרים על ההפתעה הגדולה שלא נשפטו, ולא הייתה ביקורת, ולא הייתה שיפוטיות. יש לנו לחוות החופש במדיה החברתית הרבה מאוד עוקבים, משהו כמו מעל 500,000 בארץ ובעולם. הרבה מההסברה לא נעשית פיזית בתוך החווה. המבקרים בחווה זה אלפים, ואני מדברת על מאות אלפים ברשתות החברתיות. ושוב, לא הקמנו את הרשתות החברתיות כדי בשביל אלה, שזה באמת הרבה מאוד, שכשנעלה פוסט עם גרי, הלב שלהם יצא, ואם לא נעלה את בובה שבועיים, שבו מהי בובה, למה לא רואים אותה? אנחנו בדיוק שם בשביל אלה, שכשנעלה את מעייני ונספר את הסיפור שלה, כניצולה שהיא השגרירה של האחים שלה, מהמשלוחים החיים מאוסטרליה למשל, יגידו, ימי, היא נראית לי טעימה כסטייק. ואז ננסה לענות הכי מהר, לפני שמתחילה מלחמת חורמה שם אצלנו בעמובים. ותמיד בכבוד, ותמיד בלפנות בשם, ותמיד להגיד שאין לנו ויכוח על נושא של טעם, זה לא העניין. אבל כאב לנו כשגילינו מה בעלי החיים עוברים בתעשייה. ואם אתה מוכן, חיים, בבקשה, הנה לינק שמספר על העובדות, על הפרות, או אם הוא ענה ככה על גרי, או על הכבשים, שהוא השגריר של האחים שלו מתעשיית הבשר כבש. ואם אתה מוכן ללמוד על זה, והמדהים הוא שב-99.9 מהמקרים לא תהיה יותר התלהמות, נפסקה ההתלהמות, אין מלחמה. יכול לקרות מצב שפשוט לא יענו, לא נדע מה קרה, פשוט ייעלמו. אבל היו כל כך הרבה מצבים של אנשים שהגיבו, אני מצטער, אני מתבייש,
לא ידעתי, סליחה על איך שהגבתי. ויש אנשים שאפילו עקבנו אחריהם איזו תקופה, וראינו שמתחילים לשלטף פוסטים שלנו ושל עוד עמותות לזכויות בעלי חיים, ואז ראינו שמגיבים להם כי הם הפכו להיות צמחונים או טבעונים. אז בעצם כל כך הרבה מתחיל בכבוד ובאהבה ובהקשבה. אומרים, ציין איזושהי עובדה שאני רוצה להתייחס אליה הרבה פעמים כשהם מסיימים סיור בחווה, אנשים נורא מתפעמים, הם רואים המון בעלי חיים, הם רואים מקום מטופח, הם רואים פרויקט, זה פרויקט. הם שומעים על עובדות בתעשייה, הם מבינים שמיליארדים נשחטים, ואז בסוף הסיור מקבלים מין חולשה. מה זה משנה כבר מה אני אעשה? תראו את הפרויקט המדהים שעשיתם. אבל סיפרתם על מיליארדים שנכחדים, לא נכחדים, נשחטים. מה זה משנה אם אני אוריד או אפסיק? מה זה כבר ישנה? ואומרי דיבר על זה מאוד יפה. אנחנו הרבה פעמים בחווה אומרים, התפעלת מאוד מהפרויקט הזה שראית עכשיו, נכון? זה נראה פרויקט, פרויקט. יש פה כמעט 250 בעלי חיים. האם אתה יודע שאתה, או כל אחד מאיתנו, כאוכל כל, יאכל במהלך חייו בין 3,000 ל-4,000 בעלי חיים? האם אתם מבינים את המשמעות שכל אחד שמפסיק לאכול בעלי חיים, שמפחית, שעושה יומיים בשבוע ללא בעלי חיים, האם אתם מבינים שזה פרויקט הרבה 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 יותר גדול מהפרויקט שכל כך התפעלתם ממנו עכשיו של חוות החופש? אגב, אני מתנצלת שאני לא מתייחסת לשאלות, אני מתייחסת לשאלות בסוף ולא אמרתי את זה בהתחלה, אז סליחה. כדי ככה לתת לכם איזושהי הדגמה של צורת התקשורת שלנו, עם מישהו שממש, אבל ממש לא חולק איתנו את אותה אידיאולוגיה, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שקרה לא מזמן, סביב פסח האחרון. סביב פסח האחרון פרסם רפאל מוריס, שהוא ראש תנועה של, או ממקימי תנועה, הוא יחד עם אביה אשתו, מקימי התנועה להקמת בית המקדש השלישי. והם מאמינים שבית המקדש השלישי יקום אך ורק בעזרת קורבנות. הוא פרסם תמונה שלו עם שלושת הילדים היפהפיים שלו, יש לו ארבעה, ופרסם עם שלושה, מחזיקים גדי קטן, סק קטן צחור, ופרסם גם השנה מתכוננים לקורבן פסח. למזלנו הרב מאוד, כדי למנוע בלגן בהר בית, המשטרה ומהומות, המשטרה החרימה את הגדי הזה, ופנו אלינו שנבוא לקחת אותו. במיטל ואילנה, בתקופת הקורונה, בשיא הסגר, עם מסכות, עם כל אמצעי הזהירות, נסעו לקחת אותו מהמחלקה הווטרינרית בירושלים. ובהתרגשות ענקית, כמובן שתמיד, תמיד אנחנו מספרות את סיפורי הצלה של בעלי החיים, כי הם השגרירים שדרך הסיפורים שלהם אפשר להבין מה אנחנו מנסות למנוע לעשות. אז אנחנו מפרסמות את התמונה הזאת, תוך כדי שאנחנו מטשטשות את הפנים של האבא והילדים, ומתחילה מאומה מטורפת בעמוד של החווה בפוסט הזה. אני לא יודעת, אני מתארת לעצמי שגם לכם, כשאתם מסתכלים בתמונה הזאת ורואים את הגדי הקטן הזה, התחושה היא לא טובה, גם לי התחושה היא לא טובה, אבל זה התפרץ שם באמוציות מטורפות, והתחילה שם מלחמת חורמה ואיחולים נוראיים למשפחה הזאת ולילדים, ואפילו היה קשה לנו לעצור את זה ולהגיד שאנחנו לא פה בעניין אישי כלפי אף אחד, אנחנו לא מאחלים רע לאף אחד, אנחנו שמחות ומודות שהייתה לנו את הזכות הגדולה להציל את הגדי הקטן הזה שלימים השם שלו הוא רוני, אז הוא עדיין היה הגדי שניצל, ותוך כדי, בתוך כל המאומה הזאת, ובתוך התגובות האלה, מנטג בוש, המתנדבת המדהימה שעונה באירוח החווה, לתגובות בפוסטים, מסבה את תשומת ליבנו, שאותו רפאל מוריס כותב, זה נורא התגובות שיש פה, ואני אשמח לשיח עם חוות החופש. ואני מבקשת ממנטג בוש שתבקש ממנו את מספר הטלפון שלו. והיא מעבירה לי את מספר הטלפון שלו, וזה היה 50, ואני מתכננת מחר, 6 בבוקר, להתקשר אליו. אני יושבת עם מספר הטלפון מולי, ואני יודעת שזה לא יהיה פשוט. עם כל האידיאולוגיה והערכים והניסיון של החווה, אני יודעת, זה ללכת לדבר עם מישהו שכמעט הלך ושחט בגדי, תמים, בזכות איזושהי אמונה שקשה לי מאוד מאוד להתחבר אליה. ואני מזכירה לעצמי, את הכללים להקשיב, לכבד, למצוא את היופי במי שמולי. אין צודק וטועה,
אין צודק וטועה. תקשיבי, כי בטוח יש דברים שתלמדי ממנו. קודם תקשיבי ואחר כך תדברי. ואני ככה לוקחת נשימה ארוכה ומרימה טלפון לאותו רפאל מוריס, ומתחילה שיחת טלפון עם בן אדם, מקסים כבן אדם, אינטליגנטי, כבנועם הליכות, בן אדם שמקשיב, לא מתלהם, ונוצר שם שיח מאוד מאוד מכובד, ומכבד. ותוך כדי שהוא מדבר איתי, ואני מספרת לו שאחד הדברים שהכי כאבו לי, למשל, זה לראות אותו עם שלושה ילדים כאלה טהורים, ועם גדי טהור, כשהם יודעים שהוא הולך להישחט, שזה להחדיר אלימות לילדים בגיל כל כך צעיר כלפי בעלי חיים. הוא אומר לי, אני מבין אותך, אבל באמת, באמת שאני חושב שאתם שם בתל אביב, והחילוניים, מחדירים בילדים שלכם הרבה יותר אלימות. הילדים שלי לא חשופים לטלוויזיה, לא למשחקי מחשב של אלימות. הילדים שלי חשופים למציאות, וזאת המציאות, ואני לא משקר להם, אני מראה להם את הדברים כמו שהם. ובנוסף הוא אומר, אני מעדיף שהילדים שלי ידעו מאיפה בא הבשר ומאיפה בא החלב, ושיבחרו ואני אכבד כל החלטה. אתם שם במרכז או בכל הארץ, אנשים שאוכלי כל ולא מגדלים ככה את הילדים, איך אתם מגישים להם את האוכל? במגשים, הילדים אפילו לא יודעים שהקרעיים זה תרנגול, ולא יודעים שהשישליק זה כבש, וזה... ומסתבר תוך כדי השיחה, שהוא עוקב אחרי רכבת החופש כבר הרבה זמן, והוא נגד התעללות בבעלי חיים, והוא בעד, והוא נגד התעשיות. וככה, וקודם כל אני אומרת לו, תקשיב, ומה שאתה אומר, אתה צודק. בעניין הזה, שילדים פה חשופים לאלימות, אתה צודק. וממשיכה השיחה, וכמובן, מה יכול לקרות בשיחה כזאת? בואו נחשוב. צריך סובלנות בחיים, כי מה יכול לקרות? או שהוא ישכנע אותי להצטרף לתנועה של הקרבת קורבנות, מה שקשה להאמין שיקרה, או שאני אשכנע אותו להפסיק עם הקרבת קורבנות, אבל תבינו, האידיאולוגיה שלי בשמירה על בעלי חיים היא לא פחות חזקה מהאידיאולוגיה שלו להחזיר את בית המקדש, וזה יקרה רק על ידי הקרבת קורבן. אז כנראה, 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 ששום דבר מהדברים האלה לא יקרו בינינו. גם ההצעה שלי לשקול, להקריב קורבן בכסף, כמו שהיום כבר הולך בכפרות, מיד נשללה, וזה לא הולך כנראה בקרבת קורבן לבית השלישי, בית המקדש השלישי. אבל מה כן יכול לקרות? יכול להתחיל איזשהו שיח, יכול להיווצר איזשהו קשר, יכולות לאמר מילים ביני ובינו, שפעם יהיה איתם משהו, ובכל מקרה, כמו שאמרתי לעצמי בתחילת הדרך, אני לא רוצה לאבד את עצמי. אני רוצה לראות בכל אדם, כמו שאני רואה בכל בעל חיים יקר ערך, ובחוות החופש כל בעל חיים הוא פלא הבריאה וקודש הבריאה, ככה אני רוצה לראות בכל בן אדם. ונגמרת השיחה בנימוס, הוא אומר שהוא היה אפילו רוצה לבוא פעם עם הילדים שלו לחווה, כדי שיראו, כי הוא חושב שזה עבודת קודש. וככה נגמרת השיחה. אין סיפוק בשיחה כזאת. לא מחפשים סיפוקים מיידיים בהסברה בעיניי. כשזה קורה זה בונוס. אבל רצה הגורל, אל תצפו לו יותר מדי, הוא לא מפסיק להקריב קורבנות, סליחה שאני עושה פה בילדאפ, אבל רצה הגורל, ובאותה התקופה צילמו בחווה את הסדרה בכאן דיגיטל, סדרת חוות החופש בכאן דיגיטל, שמי שלא רואה, אני סופר ממליצה, הבימאית והמפיקה הסופר מוכשרת, טליה פינקל, הפיקה 6 פרקים, שכל פרק משקף מתנדב בחוות החופש עם הסיפור המיוחד שלו והקשר שלו לניצול בעל חיים בחוות החופש עם הסיפור שלו ואיך הסיפורים מתחברים. וטליה ואני מדברות וטליה אומרת, תקשיבי, יש את הפרק על אורלי, המתנדבת המדהימה, והיא מספרת על עצמה כילדה שהיא הייתה מגדלת את הטלאים, זה היה התפקיד שלה, ואז היה מגיע חג הפסח ומעלים אותם קורבן ואיך זה צרב לה את הנשמה. מה את אומרת שננסה להזמין את המשפחה הזאת לביקור בחווה? אומרת לה, בואי ננסה. אני מזכירה, כבר נוצר שיח, כבר יש איזשהו ביטחון. ואני מצלצלת אליו, לרפאל מוריס, ואני אומרת לו, תקשיב, מצלמים כך וכך סדרה, תרצו לבוא לפגוש, תגידי, קודם כל כבר קוראים לו רוני, אז תכירו אותו כרוני, הוא כבר לא גדידוש. האם הייתם רוצים לבוא אתה, ואבי האשתך, וארבעת הילדים לפגוש אותו, ונצלם את זה, וננהל שיח, ומה שיהיה יהיה? הוא אומר לי, תני לי לחשוב, חוזר אליי, אומר לי, כן, אנחנו באים. ברור שהייתי במתח לפני שהם באו.
זה שואב כוחות עצומים, כי אני רוצה להתייחס אליהם כאורחים מכובדים, אבל אני יודעת שהם הולכים לפגוש את רוני שלנו, שאנחנו כבר כולנו מאוהבות בו ומאוהבים בו, והם כמעט הרגו אותו, הם כמעט שחטו אותו, והם מגיעים לחווה, והילדים, ושואלת אותם אורלי, שהיא גם גננת, והיא גם מדריכת ציורים אצלנו, ילדים, את מי, איזה בעל חיים תרצו, איזה דייר תרצו לפגוש ראשון, והם אומרים, את גדידוש, את גדידוש, ויש שם שמחה ענקית בין הילדים לפגוש את גדידוש שלהם, אנחנו מספרים שזה כבר לא גדידוש, זה רוני, ומתנהל שם שיח, והוא מצולם, ורפאל מוריס מסביר למה חשוב לעלות קורבן, ואורלי מספרת כמה זה צרב אותה, העלאת הקורבן כילדה, וגם אני מדברת, וכמובן שאין הסכמות, יש רק שיח מכבד. ובאיזשהו רגע, אורלי אומרת לילד, שואלת את הילדים, אתם יודעים מה היה צריך להיות אצל גדידו שימויה נשאר אצלכם? והילדים אומרים, כן, הגדולים. היה שם גם תינוק, שני תינוקות, אבל הגדולים אומרים, כן, הוא היה צריך להיות קורבן. היא אמרה לו, אתם יודעים, אצלנו הוא לא יהיה קורבן. והילד שואל אותה, למה? היא אומרת לו, כי אנחנו רוצים שהוא יחיה. ואז הילד אומר משפט, והמשפט הזה מבחינתנו, זה כל מה שאני יכולתי לשאוף אליו. הילד הזה אומר, הילד המהמם הזה, אני חייבת להגיד שזה משפחה עם ילדים מהממים, בגלל זה קוראים להם בעלי חיים. ומבחינתי, אני לא חשבתי שהם יבואו ונהפך אותם לטבעונים. להפך, האמא, אביה, אמרה, אני מאמינה באג'נדה שלכם, וגם אם אני אהיה טבעונית, קורבן אני אעלה. זה הדבר האחרון בעיניי שצריך לעשות. צריך להחזיר את בית המקדש. אבל ילד כזה שבא אליי, וחשוף להעלאת קורבן של בעלי חיים, ואומר, בגלל זה קוראים להם בעלי חיים, מבחינתנו נתנו זרע. מה יקרה עם הזרע הזה? יש כוחות טבע שהם גדולים מאיתנו. יהיו מספיק שמים ואדמה דשנה כדי שהזרע הזה ינבט, הזרע הזה ינבול ולא יהיה לו זכר? לא הכל, לא הכל תלוי בנו. אבל כל האנרגיה הזאת כדי לקבל את המשפט הזה, וזה המשפט שהילד הזה אמר, שמאוד מאוד ממחיש את הדרך שחוות החופש מאמינה בה, ואני תכף גם אתייחס לזה. ובתוך כל השיח הזה, יש משפט תמיד ככה שמלווה אותי, אני גם מזכירה אותו הרבה בהרצאות שלי, יש משפט שאני מאוד מאוד אוהבת של מרטין לותר קינג, שאומר, לעולם, אל תיכנעו לפיתוי להפוך למרירים. כאשר אתם מחפשים צדק, הקפידו לנוע בהדרת כבוד ובמשמעות, ולהשתמש רק בכלי האהבה. ואם הייתי רוצה לזקק את מה שהייתי רוצה להעביר פה היום, זה להשתמש בכלי אהבה. כי אהבה מייצרת אהבה. ושנאה מגבירה שנאה. אנחנו רואים מה קורה היום במדינת ישראל, לא קשור רק למאבק לזכויות בעלי חיים, מה מייצרת מה, וכמה קל ללבות שנאה. ולזה אני רוצה להתייחס לכמה קווים מנחים, שהם טיפים שהייתי שמחה ככה לתת, ומי שיקח מזה מה שיקח, זה בונוס. אז קודם כל, כמו שסיפרתי לכם, אני הייתי 20 שנה יזמית ואשת עסקים, אני באתי מתחום השיווק והמחירות. חברים, כל החיים שלנו, אנחנו עוסקים בשיווק ומחירות. אנחנו רוצים לשווק את עצמנו כבן זוג או בת זוג, אנחנו רוצים לשווק את עצמנו לבוס שלנו או לעובד שלנו, אנחנו רוצים לשווק, כולנו פה רוצים לשווק צדק, אמפתיה, וחמלה לבעלי חיים. אני אף פעם לא האמנתי בשיווק אגרסיבי, ולכן אני אספר לכם באיזה שיווק אני מאמינה. אני חושבת ששיווק אגרסיבי, על ידי הפחדות ואיומים, ויש שיווק כזה, זה לא מחירה אמיתית. לפעמים מישהו ירוקוש, אבל הוא מיד אחרי זה יתחרט. זה לא משהו שהוא יחליט. אני חושבת שכשיש לנו מסר שאנחנו רוצים למכור או לשווק אותנו, התפקיד שלנו זה רק לספר כמה המוצר שלנו מדהים. ולהשאיר לצד השני לקבל את ההחלטה לקנות, גם אם נורא בא לי שהוא יקנה כאן ועכשיו, ויכול להיות שההחלטה תבוא עוד חודשיים, עוד שלושה, אבל ההחלטה תהיה עמוקה, אמיתית, שאותו לקוח עשה. ולכן אני מאמינה שהפחדות, כעס, איומים, צעקות, כל המניפולציות שאנחנו יודעים להפעיל, הם לא משווקים ולא מוכרים. אני חושבת ש
להדגים כמה המוצר שלי טוב, כמה הוא עושה לי טוב, כמה הוא עושה לאנשים שאני מכירה טוב, איזה יתרונות יש בו, ולהשאיר לצד השני לקבל את ההחלטה, זה שיווק ומחירה אמיתיים. וחלק ממה שעושה את המוצר שלי טוב, זה איך אני נראית כשאני משתמשת בו. למה? כי אם אני עכשיו משווקת לכם מוצר קוסמטי לפנים, והפנים שלי, האור שלי נראה על הפנים, אני לא יכולה לשווק אותו, נכון? יש פה בעיה. אותו דבר, אם אני משווקת לכם כמה טבעונות היא מדהימה ונהדרת, ועושה אותי שמחה ובריאה, ואני משווקת את זה תוך כדי שנוזל לי ריר של כעסים, ואני כולי מקומטת מכעס, ואני מבודדת ואני מרירה, אני לא יכולה לשווק לכם מוצר כזה. אני צריכה להיות הדוגמה של כמה טוב הטבעונות עושה לי. ואם הטבעונות עושה לי טוב, אתם תבינו את זה כלקוחות. אני רוצה להגיד עוד משהו. כשאנחנו מנהלים ויכוח, ואנחנו כועסים, מה קורה? מה אנחנו עושים? אנחנו בסך הכל משתמשים בסיטואציה כדי לשחרר קיטון. אנחנו רוצים לשחרר כעס, שאגב, זה לא משחרר שום כעס, כי שחרור כעס גורם בפעם הבאה ללוות כעס יותר גדול, אבל זה כבר לעניין אחר. האם בתור אלו שהבינו את הסבל העצום של בעלי החיים בתעשייה, והבינו שהם לא יכולים להשמיע את הקול שלהם, האם בתור אלו שלקחנו על עצמנו להשמיע את הקול של חסרי הקול, הם לא חסרי קול, יש להם קול, אבל הוא לא נשמע, האם יש לנו את הפריבילגיה פשוט להשתמש בסיטואציה כדי להשתחרר מכעסים או כדי לפרוק? לא, אין לנו. אין לנו את הפריבילגיה הזאת. אנחנו צריכים כל הזמן לזכור שהכביש של זכויות בעלי חיים, של סביבה בריאה, של נפש וגוף בריא לבני האדם, הכביש הזה הוא ארוך ומפותל, ובכביש הזה מאוד מאוד חשוב לנו להיות חכמים ולא צודקים, כי מלצאת צודק קורות תאונות, ואסור לנו לקחת סיכון של עוד תאונה ועוד תאונה, כשיש בלולים ובדירים וברפתות ובבתי המטבחיים כל כך הרבה נשמות תאורות שאנחנו משמשים להם לפה. אז שנייה, אז נושמים, ולא יוצאים צודקים, יוצאים חכמים. הרבה מהעניין הזה של לצאת צודק, הוא נובע מתוך התפיסה שלנו, שנקראת עיקרון הנפרדות. התפיסה שלנו כבני אדם, שהעולם סובב סביבי, מספק את הצרכים שלי, יש אני ואתה, אני זה לא את, אני זה לא אתה, אוהדי ביבי זה לא אוהדי גנץ, שמאל זה לא ימין, דתיים זה לא חרד, זה לא חילונים, בני אדם ובעלי חיים אין מה לדבר, בני אדם באדמה אין מה לדבר, אני רצה כל יום בים, אני רואה איך אנחנו מסתמשים, מתייחסים לטבע, באיזה זילות. אבל זה לא נכון. אנחנו כולנו, כולנו רקמה אחת מחוברת וחיה. כל בני אדם, כולם. אף אחד הוא לא אויב, אף אחד הוא לא רשע. אני בתפיסה שלי, גם האישה קשת היום, שיושבת במדגרה וממיינת אפרוחים, בני יום, זכרים לגריסה במערבלי ענק ונקבות ללולי הסוללה, היא לא השטן ולא האויב. היא קורבן. היא קורבן של מציאות ואמיתות שקריות, של מסורות, של הרגלים, של תעמולות, של פרסומות ומיליארדים של דולרים. היא קורבן. אני גם הייתי קורבן, כל אחד שיושב פה היה באיזשהו מקום הקורבן של זה, יצאנו משם. האם התפקיד שלנו זה יותר לרמוס את מי שעוד שם, או להעצים את מי ששם? האם אנחנו רוצים להיות קורבן או גורם? אין לנו תלגיטימציה להיות קורבן. אנחנו חייבים, חייבים להיות גורם. ולהבין שכשאני מחייכת, כל העולם סביבי מחייך. כשאני מדברת בנימוס ובכבוד, כל העולם סביבי הופך להיות מנומס ומכובד. כשאני כועסת, כל העולם שלי, כל מה שאני משפיעה מסביב הופך להיות כעוס. כשאני מזלזלת מישהו, כל העולם הופך להיות, כל העולם שאני נוגעת בו הופך להיות מזלזל. ולכן, אם אנחנו נזכר שאנחנו חלק מרקמה אחת ענקית, ואין אני ואתה, אלא
אני ואתה זה אחד, אבל אני רכשתי ידע שאני רוצה לשתף אותך, כמו למשל, הקמתי חווה של 22 דונם, שאני רוצה שתחווה בה, אני לא אומר לך מה אתה צריך לעשות, תחווה וזה יקרה, אז אפשר להתחיל לנהל איזשהו דיאלוג מכבד והרמוני. יש ספר שאגב אני הייתי מאוד ממליצה, שנקרא ארבע הסכמות, וזה ארבע הסכמות שכתב דון מיגל רויס, שארבע הסכמות לפי האמונה השמנית, שאם אתה באמת באמת מפנים את ההסכמות האלה וחי לפיהם, אתה הופך להיות בן אדם באמת מאושר ומשגשג. ההסכמה הראשונה בארבע הסכמות היא תואר המילה והמחשבה. אז תואר המילה הולך שם להרבה דברים, גם לא לרחל, גם לא, אבל אני מדברת על תואר המילה. אתם יודעים, כשהילדים שלי היו קטנים, היה סרט של וולט דיסני שהם נורא נורא אהבו לראות, את במבי. ובבמבי יש את אמא של טמפר, הארנב, נדמה לי שהוא ארנב, שאומרת לו, טמפר, אם אין לך משהו טוב לומר, מוטב שלא תאמר כלום. אני חושבת שזה מתמצת כל כך הרבה את תואר המילה. אם אין לנו משהו טוב לומר, יפה השתיקה, ועדיף, עדיף להעצים את הטוב ולהגיד אותו. וכשאנחנו אומרים טוב, אנחנו מעצימים. אני מאוד אוהבת את התיאוריה שבאה ואומרת שהחיים שלנו, המציאות שלנו, היא כמו שדה. ואנחנו יכולים לבחור, לגדל בשדה הזה עצים. ויש עצים של פירות מרירים, ויש עצים של פירות מתוקים. מה אנחנו מעדיפים? אין לי פה קהל, זה לא כמו להרצות מול קהל, אני אענה במקומכם. ברור שאנחנו מעדיפים את המתוקים, נכון? ולא כל כך רוצים פירות מרירים. איך נשלוט? מה ייתן פרי ומה יקמול? את מה שאנחנו נשקה, את מה שאנחנו נדשן. אם אני אשקה וידשן את העץ של הפירות המרירים, החיים שלי יהיו מורכבים מפירות מרירים וכמעט בכלל לא מתוקים. ואם אני אדשן ואשקה את העצים של הפירות המתוקים, לא היו כמעט פירות מרירים בחיים שלי. מה זה לדשון ולהשקות? זה איפה שאני שמה את תשומת הלב שלי, זה איפה שאני שמה את המילים שלי, וזה איפה שאני שמה את המחשבה שלי. בטוב, ביפה, באוהב, במכבד, בחומל. חמלה לא רק לבעלי חיים, חמלה לכל אדם. חבר אקטיביסט מצרפת לפני כמה תקופה קצרה סיפר לי על משפט שאני מאוד אוהבת. הוא אמר, התשובה היא אהבה. עכשיו, מה הייתה השאלה? אז אני רוצה להגיד לכם, התשובה היא אהבה, ולא משנה השאלה, ולא משנה הסיטואציה. אין כוח בעולם יותר מרפא מאהבה למי שנותן אותה, למי שמקבל אותה, ואגב זה אחד, כשאתה נותן זה מה שאתה מקבל. אז עכשיו אני ככה אעשה הפסקה, ואני אשמח לשאלות. היו פה המון המון דברים שרצו תוך כדי. אז אני פה לשאלות, ואם אתם רואות שאלות, אז ספרו לי על זה. ואני אשמח, אפילו אם רוצים לקחת איזה טסט קייס. כמה זמן עוד יש לי? 20 דקות. יופי. אז יש זמן לשאלות, ואפשר אחר כך יהיה... וואי, איזה דברים מרגשים אתם כותבים, אז זה לא שאלות. דגנית. דגנית שואלת, איך זה שאנשים מצליחים לאהוב ולחמול, ובכל זאת לאכול אותם ולשים מחסום? דגנית, אני לא יודעת. אני לא יודעת, אבל זה אפילו לא עניין של אהבה. אני הרבה פעמים אומרת לאנשים, אפילו אתה לא צריך לאהוב בעלי חיים כדי להפסיק לאכול אותם. נגיד שמחר בבוקר הייתי מגלה על עוול נורא נורא גדול ואכזריות נורא גדולה כלפי קשישים, והייתי מקימה ארגון שדואג לשנות את המציאות כלפי קשישים. האם זה שם אותי כאוהבת קשישים? לא. אוהבת צדק. אף אחד לא צריך לאהוב בעלי חיים כדי להפסיק לפגוע בהם. הוא צריך רק לאהוב צדק. יכול להיות שאוהבים בעלי חיים מאוד, ולא מבינים את חוסר הצדק עד הסוף. וחוץ מזה, אל תשכחו שהרגלים, זה דבר שמאוד מאוד קשה לאנשים לשנות. לא כל אחד משנה ישר. לכן אני כן מאוד מאמינה בלאתגר אנשים לעשות שינויים קטנים. לא כי זה מה שאני רוצה, תאמינו לי.
הייתי רוצה עכשיו להעלים את כל התעשייה. אבל כשאנחנו מקבלות משובים בחווה אחרי סיורים, ואנשים כותבים, החלטתי, ראיתי את מתחם התרנגולות, והחלטתי שתרנגולות, או החלטתי שביצים אני לא אוכל יותר, אני מאושרת. אני לא חושבת על החזירים שהם יאכלו ועל הפרות שהם יאכלו, אני לא שמה את עצמי שם, אני אומרת, זה פתח, זה פתח. תקשיבו, זה מאוד מאוד קשה לשנות הרגלים. אנשים בדרך כלל מאוד מאוד מקובעים בהרגלים. אתם שיניתם, או רובנו פה שינינו את הרגלים שלנו בתחום התזונה. רוצים לנסות לחשוב כמה הרגלים וכמה דברים שאתם יודעים שהם לא טובים לכם או לסביבה, עוד לא שינינו? מאוד מאוד קשה לשנות. אז לפני שאנחנו שופטים אחרים, איך יכול להיות שהם אוהבים בעלי חיים, אבל הם ממשיכים לאכול אותם? סטופ, אנחנו לא מתעסקים בהם. אנחנו לא השופט העליון. אנחנו לא מחלקי ציונים. אנחנו רואים את היופי בזה שהם אוהבים בעלי חיים. אנחנו מעצינים את היופי של מה שאנחנו שומעים מהם בזה שהם אוהבים בעלי חיים. אם הם מחליטים אפילו ארוחה אחת בשבוע לנסות טבעוני, אנחנו רואים כמה זה יפה. ואנחנו לא מתעסקים במתסכל. כי כשמתעסקים במתסכל, בואו נתעסק קודם בעצמנו. יש הרבה דברים שאנחנו יודעים שהם לא טובים ואנחנו ממשיכים. אז מה זה אומר? זה שאנחנו החלטנו לעבור לטבעונות. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יותר טובים בכל תחום בחיים מכל אחד אחר? ממש לא. בואו נרגיע. יש מלא מלא דברים שאנחנו עושים לא בסדר. שאולי ההוא שממשיך לאכול בעלי חיים עושה הרבה יותר טוב בסדר מאיתנו. מה, בא לנו שהוא יטיף לנו? מה יקרה אם הוא יטיף לנו? מה יקרה אם הוא יגיד, אני לא מבין אותך. את יודעת שזה לא בסדר, למה במשיכה? מה יקרה? הלב שלי ייסגר. ומה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לפתוח לבבות. ולב נשאר פתוח כשהוא לא צריך להתגונן, להסביר ולהצטדק. אז חייבים, חייבים להפסיק לגרום למי שמולנו, להסביר ולהצטדק. לא רק בגלל שזה יסגור את הלב, גם בגלל שאין לנו את הזכות להיות השופט העליון. אני לא חושבת שזה שהפכנו, הפסקנו להתעלם בעל החיים, זה הופך אותנו לזה. אוקיי, רותם שואלת, איך לדעתך כדאי להתמודד עם האנשים הכי קרובים אלינו, המשפחה והחברים הטובים? אני חווה הרבה פעמים הבנה, אבל חוסר רצון לנסות גם כן. וואי, רותם. וואו, איזה שאלה. השאלה הזאת מחזירה אותי לתחילת הדרך שלי. כשחלק מהמשפחה הממש מצומצמת שלי החליטה ללכת איתי לטבעונות, וחלק פשוט חשבו שהשתגעתי וממש לא הבינו, ולאט לאט הבינו, ועדיין אני רוצה להגיד לכם שחלק מהאנשים הכי קרובים אליי שינו, כן שינו, אבל לקח המון זמן, בתקופה ארוכה הרבה מאוד זמן לא שינו, ולא נמצאים איפה שאני חושבת או הייתי רוצה שאנשים שאני מזדהה איתם יהיו. אני יכולה לענות מתוך הניסיון האישי שלי. אני עשיתי טעויות איומות. אני כעסתי ואני התעפתי ואני דאגתי לספר על כל פרוסה עם חמאה מעבר על העגל. רק ביום שבאמת, לא עכשיו כתרגיל שלא ישימו לב שזה לא באמת ככה, רק ביום שבאמת באמת אני שחררתי והפסקתי להתעסק במה האנשים האהובים עליי אוכלים, ודיברתי באמת באמת מהלב, לא ממקום של יודעת, של מתנשאת, של חכמה, של צודקת, של ראתת האור, רק ביום הזה הצלחתי לייצר את הקרקע ואת הפלטפורמה לזה שאנשים יהיו באמת באמת קשובים. הפסקתי לראות. אני חושבת שבכלל, תקשיבו, כשהחלטתי להקים את החווה, ואז כשמיטל הצטרפה ואנחנו הלכנו על זה ביחד, אני הרגשתי המון המון רעשים היום, זה לא ילך בארץ. אמרו לי שאני מסתכנת מאוד כלכלית, שאני לא יהיה לי יום ולילה. אמרו למיטל ולי שלא נקבל, בפגישה הראשונה שישבנו במינהל מקרקעי ישראל, אמרו לנו, אפשר לחשוב על אישור כזה, זה ייקח 15 שנה. אנחנו התייבשנו שם. ואז הבנתי שלפעמים צריך להיות עיוור וחירש. יש לנו חושים שהם המצפן שלנו שמוביל אותנו בחיים. בואו נתרכז בעצמנו. החושים שלנו מדברים, וכנראה שלכל מי שיושב פה, איפשהו חושים, בעיקר חוש הצדק, כבר היה שם. עזבו את המשפחה, תספרו ממש ממש מכל הלב מה אתם מרגישים. תחכו שישאלו אתכם ותענו. לא כי אתם מחכים שעכשיו כשעניתם, מיד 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 אמרו, וואו, כן, אתה צודק, את צודקת, אני משנה. לא. אין, הציפייה
זה אחד הדברים הכי גרועים שיכולים להיות במערכות יחסים ובבריאות אישית, בלי ציפייה. לדבר מהלב. לדבר מהלב. נו, עודית, לא בא לך עכשיו, נו, יש בזה רק קצת גבינה. בא לי, בא לי, אבל אני, האמת שאני מאז שהבנתי שמפרידים את העגל מאימא שלו, ואני כאימא, אני כבר לא יכולה יותר. ובזה לעצור. לא, איך את יכולה? גם את אימא, למה את יכולה? לא, בזה לעצור. באמת, באמת להיות עם לב פתוח, ולהתעסק בעצמי. אם אני הייתי ממשיכה בדרך שאני התחלתי, והייתי באמת מאבדת את עצמי, לא הייתי יכולה לפעול. הייתי עסוקה בנוסף ללקק את הפצעים שאני פוערת בעצמי, של בדידות, של תסכול, של חוסר, איבוד קשר עם אנשים, בטוח זה היה מתבטא בעייפות, זה בטוח היה מתבטא בבריאות. אתם, כל אחד ואחת שנמצאים פה היום, צריכים להיות מאוד בריאים ומאוד חזקים. אחד בשביל עצמכם, ושתיים, בשביל מי שאתם החלטתם לפעול למענם. ולהיות חזקים זה לא לשים את עצמכם במקום של ריב וויכוח ותסכול. ולפעמים זה בסדר טיפה, אני לא רוצה לקרוא לזה לשקר לעצמנו, אבל זה בסדר לנווט את המחשבות שלנו למקום הלא כואב. ופתאום תראו שכשאתם לקחתם את תשומת הלב מהמקום הזה, פתאום אתם פיניתם, אומרים שבפנג שווי, כדי נגיד אפילו מישהי שרוצה מאוד מאוד לחדש את הארון בגדים שלה, היא צריכה קודם כל לזרוק את הבגדים הישנים ליצור מקום, ואז הדברים זורמים, נכון? יש בפנג שווי, האמנות האדריכלות, לפי התורה מהמזרח הרחוק. תפנו שם, תפנו את ההתנגדויות, תפנו את הטענות שלכם, תפנו את הביקורתיות, לא רק הנאמרת, באמת, באמת מה שאתם מרגישים, כי אי אפשר לשקר כשאתם מרגישים ביקורת ושיפוטיות, ואפילו אם אתם לא אומרים זה שם. תפנו ותראו איזה דברים מתחילים לאט לאט לנתב את עצמם, את עצמם לשם. החיים מדהימים כשאנחנו מפנים מקום שדברים יקרו לבד, אנחנו לא שולטים בכל סיטואציה. לא תמיד צריך לשכנע ולהיות צודק, אפשר פשוט להיות. וברגע שאנחנו שם, אז דברים קורים כי אנחנו מפנים להם מקום לקרות, שאנחנו לא היינו מסוגלים לגרום להם לקרות. ואני לא אומרת, כן, הרבה אנשים שרוצים לשמוע ושואלים, ואני מספרת ומיד אומרים אני מפסיק, זה הכי כיף בעולם. אבל צריך לדעת מתי, עמרי אמר יפה מאוד, צריך לזהות מי שעומד מולנו, באיזה סיטואציה הוא. ואם לא מתאים לו לקבל, זה חוסר כבוד בשבילו להמשיך לדבר. אוקיי, עכשיו שאלה אחרונה, רותם, שוב רותם. עדי, תודה רבה רבה. איפה את רואה את החווה בעוד 10 שנים? אני רואה את החווה, תראו, חוות החופש, כמה להציל 250 בעלי חיים או 5,000 בעלי חיים, לא עשינו כלום, זה לא שבריר של טיפה בים הגואש הזה. החווה קמה כדי לפעול על, כלפי כמה שיותר בני אדם. אז קודם כל, לא עוד 10 שנים, כבר עוד 2, אני רוצה לראות את החווה פעילה עם סיורים, אנחנו השנה מתחילים עם תוכנית חינוכית לבתי ספר, סיורי בית ספר כל יום, סיורים לא רק בסופי שבוע, באמת כל יום, משפיעה במדיות החברתיות, חושפת, אני כבר יכולה להגיד לכם שהשנה אנחנו בונים, מתחילים, האתגר הבא שלנו זה לבנות ממש את המרכז החינוכי, סוג של מוזיאון אינטראקטיבי שישלים את החוויה של הסיור בחווה, אנחנו צריכות גם את התוכנית, אנחנו צריכות לגייס לזה את הכספים. אני בעוד 10 שנים רואה את החווה, אומרים שהשלם הוא יותר גדול מסך על הקו, אז תרשו לי ככה להשתולל במחשבות שלי ולהגיד שמעבר לזה שהחווה תפתח הרבה מאוד לבבות של בני אדם כלפי בעלי חיים, היא תחבר גם בין בני אדם, ואולי בתוך כל הבלגן הזה שקורה עכשיו, אפילו רק פה בישראל, אבל בכל העולם, כל ההתלהמות, הכעסים, השנאה והאווירה, הייתי רוצה לראות את החווה כמרכז שלום אזורי, מפני שאהבה לבעלי חיים, דאגה לשלומם וחוסר רצון לפגוע בהם, זה מעבר לפוליטיקה, זה מעבר לדת, זה מעבר למעמד כלכלי, זה מקום שיכול לאחד את כל הדתות ואת כל הקשת הפוליטית ואת כל הקשת האוכלוסייה על שיח שכל כך הרבה אנשים יכולים להסכים איתו ולהשקיט את המים הסוערים האחרים. אז לאן, אני קודם כל בשוק מכמה החווה משפיעה בעולם, מעל 500,000 עוקבים בעולם,
לאן ההשפעה הזאת תלך. נחיה ונראה, עוד הרבה אתגרים לפנינו. קודם כל, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לכולם על שהגעתם היום ליום הראשון של הכנס, שארגנה העמותה המדהימה הזאת, ויגן פרנדלי. אני גם מאוד מאוד מקווה שנהנתם, ושקיבלתם כלים, ושאולי תוכלו לממש את הכלים שקיבלתם, והכל למען בעלי החיים ולמען עצמכם, כי זה אחד, אתם ובעלי החיים זה אחד. אני רוצה להזכיר לכם שגם מחר ומחרתיים מתקיים פה אירוע עם עוד תכנים עשירים וחשובים, אני מכירה את רוב מי שהולך לדבר פה, וזה אנשים מדהימים, ואתם ממש מוזמנים להגיע. תודה לויגן פרנדלי שיזמו את זה. כמו שכבר אמרו פה, ההרצאות למי שלא הספיק לראות, או למי שרוצה לראות שוב, יעלו ליוטיוב, וישלח לינק למייל של כל מי שנרשם. אתם תקבלו עוד מעט משוב, ובדקות הקרובות, ונשמח גם עמרי וגם אני לקבל חוות דעת, כדי שנלמד ונוכל להשתפר לפעמים הבאות, כי זה התפקיד שלנו, לעשות את העבודה הזאת למען בעלי החיים ולמען בני אדם. ולילה טוב לכולם, ושוב תודה רבה.